אוקיי. אוקיי, אנחנו מוכנים. אנחנו עכשיו בשידור? כן. רגע, שנייה, אני רוצה... נא להתנהג בהתאם. לא, אנחנו הורדנו את ההתנהגות בהתאם. אתה רוצה שיכתוב קופירייט סטרייק, לא לקבל. מה, יש קופירייט על המשפט נא להתנהג בהתאם? כן? מישהו ימצא משהו, אל תדאג. לא. לא, זה מטופש. בושה, זה מטופש. יש הרבה דברים מטופשים בעולם, ואיכשהו. הם קיימים. כן. ערן, עשה לנגן עכשיו שלוש תווים משיר שנמצא במשחק של נינטנדו. תראה כמה מהר אתה מקבל קופירייט. טוב, שאני בדרך כלל, לא רק שאני לא שומר מוזיקה של משחקים של נינטנדו, אני בדרך כלל לא ממש אוהב מוזיקה של משחקים של נינטנדו, אני בדרך כלל גם לא משחק משחקים של נינטנדו. כן, הקטע עם הצ'יל מטל הזה מ-D&D Beyond, זה מגניב. זה נותן לך אפקט מעניין. Anyway, מי רוצה לדבר על ריקאפ? שחר. מה שחר, למה? אתה תמיד עושה את הריקאפ, אני סומך עליך בעניין הזה. אני די חושב שזה לא שלושה תווים, אלא עד שתי שניות של המלחן, אבל... כי אני תמיד זוכר רק את הקטע האחרון, אני זוכר את זה שנלחמנו ביצורים המטופשים האלה, למרות שזה היה רוב ה... פעם הקודמת, הרי שעשינו סיפה מעניינת מאוד עם גברת קטריה. יש משהו לא בסדר, המיקרופון שלך. כן, בסדר, אני אשמע אותך. רגע, המיקרופון נפל. אתה נשמע עמום והחלטה לא טובה. אני מצטער, המיקרופון שלי נפל. אנחנו סולחים לך, אבל רק הפעם. מה שקרה פעם קודמת, לאחר ש... פגשנו את גברת פטריה, והצלחנו בסופו של דבר לשכנע אותה לבוא איתנו. היא נהפכה לצב שנכנס לתוך בור, ואיתו המשכנו ללכת בדרכנו. בעצירה קצרה במחנה ההובגובלינים, מידנייט החליטה להיכנס איתם לריב, ולאחר מכן המשכנו בדרכנו. כשהגענו למסלול שנראה כאילו יוביל אותנו לבית של זוד, ראינו מספר... זוקס, אותו דבר, ראינו מספר גופות של הובגובלינים, והלכנו לבדוק מה קרה. מצאנו אותן עם נזקי אש ואוחזות בידן פיסת נייר עם קלסטרון פחם של זוד. זוקס. זוקס. יש לו שם עם זד. זוקס. של הקוסם זוקס. לאחר שראינו את זה, בצורה מפתיעה מאוד יצורים בשם לאבה צ'יילד, שלא עשו נזק אש הזה, יותר הפתיע, תקפו אותנו. מידנייט החליטה לומר לא ולתקוע את כולם בסופת קרח. מר רגנר, הכהן, החליט לזמן את הנשקים שלו שהסתובבו ולהפוך לפיירבול מטייל ששוגר מן מקום למקום. אבריל החליט לאחר ניסיונות כושלים לחתוך אותם, החליטה פשוט לעקוץ בהם עם גופות חבריהם. ואברוס בצורה מאוד אינטליגנטית כמו הקוסם שהוא נשאר מאחור ושלח קסמים שונים ובשונים על היצור תוך כדי שהוא מוודא שהפטריה שלנו בטוחה. לאחר שפשוט סיימנו איתם במנוחה נחמדה צרצרה ולאחר מכן רצינו להמשיך רק סיימנו את המנוחה כן, פה היינו בסוף מנוחה קצרה או Everyone, get in here. ותגידו לי מה אתם רוצים לעשות. למה לא כולם עוברים? הנה. זה עולה לאט. זה פשוט מאוד מאוד איטי. מה קורה? זה... Maybe אינטרנט. 20%. My network is at 2% use. כן, זו הבעיה, היא צריכה להיות ביותר. אולי זה האינטרנט של האחרים. טוב. אז... שנצא לדרך, חברים? אופה, עלה. צפונה? לפני זה רק אברוס, אני יכולה לבקש ממך איזה טובה? מה קרה? אני רוצה לשלוח הודעה ל... איך קוראים לו? אלסטר? אוקיי. אין בעיה. מה את רוצה להגיד לו? את רואה את אברוס כזה מוציא דף וכזה. אוקיי, טוב. אבריל מלארקין. כתבת?
מתכננת להקים ממלכה בשטח המבוך קרוב לאקדמיה שלך. היא רוצה את הסכמתך לשלום ביניכם ומוכנה לדון על התנאים. נראה לך שהוא יהיה בסדר עם זה? רגע שנייה. לא לספור. טכניקלי יש לך עוד שלושה מילים, כולל כל האמים, אתה חושב ותרשום. לא, מה יש לי איזה 24 מילים שאמרתי? 25. לא, 25 סך הכל, רגע. להקים ממלכה, עבור, הוא עושה הסכם שלום ביניכם, בינינו, ביניכם? בינינו, לא רגע, אתה אומר את זה עליי בגוף שלי. אז ביניכם. ביניכם. כן. נהיה. נסך אפילו 9 מילים. את רוצה להגיד לו עוד משהו? גבולות מוסכמים על שני הצדים. כן. מוכנה לדון בפרטים על גבולות מוסכמים בשתי הצדדים? לשני הצדדים. אוקיי, אבריל מלארקין מתכנת להקים ממלכה במבוך הקרוב לאקדמיה שלך. סליחה, לאקדמיה שלך. ורוצה את הסכם, ורוצה הסכם שלום ביניכם. ומוכנה לדון בפרטים על הגבולות ביניכם, על הגבולות המוסכמים ביניכם? בשיתוף פעולה נכנס? הסכם שלום ושיתוף פעולה, זה מה שאת רוצה? אני לא יודע, אני שואל, אני לא, את צריכה להגיד לי. אם זה נכנס? כן. אוקיי, שנייה. עבור מוציא מחק. חשוב מאוד לנסח טוב את הסנדינג שלכם. רגע, זה לא הרכיב הנכון לפרזנטיישן, זה מקווה רק להקטין את הטווח כדי שזה ימחוק את החלק הזה. טינק. יפ. זהו חפץ קסום שמוחק דברים קטנים. יפ. Powerful magic item which I will never disclose his ability. אגב, את יודעת שאם תודיעי לי יום לפני אני אוכל גם לשלוח עבורך הודעות. למרות שדווקא אותו אחד אני לא מכיר. אוקיי. 22, אוקיי, אנחנו בסדר. אחלה, שלח. אוקיי. פרסנט. כן, אוקיי. אבל אז בא כזה, זרוע אותו, מניף את הידיים. עושה משהו שנראה כאילו כמו מכתב נפתח כזה בידיים ואז כזה איך קוראים לו עוד פעם? סורי אליסטר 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 שלום אבריל מלארקין מתכננת להקים ממלכה במבוך קרוב לאקדמיה שלך ורוצה את הסכם השלום ושיתוף הפעולה ביניכם, ומוכנה לדון בפרטים על הגבולות המוסכמים. בהצלחה. זהו? זה אברוס. אברוס. מה שנראה כמו הדף הזה מתכווץ, נראה כאילו נכנס לסוג של מכתב ונעלם. התשובה שאתה מקבל... וזה קצת מוזר לך, מלווה, אתה שומע, אתה פשוט שומע מילים בראש שלך, אבל זה מלווה במשהו שנשמע כמו קולות רקע של צרחות אקראיות בגוונים ובעוצמות שונות, ומה שאתה שומע חזרה זה, סליחה, הלסטר לא יכול לבוא לסנדינג כרגע, הוא עסוק, אעביר לו את ההודעה בהקדם. נראה לי שהוא לא יכול לקבל את הסנדינג. יש לו מענה קולי? What the hell? כן, נראה לי שהוא לא יכול לקבל את הסנדינג ואנחנו צריכים לדבר איתו אישית. קצת בעיה. כאילו, אני שומע קולות והודעות קוליות והודעות מוזרות שאני לא מבין מה הם רוצים. בדרך כלל הבן אדם עונה. זה אף פעם לא קרה בקסם שאני השתמשתי בו. זה כנראה... רוצה אתה לנסות? תכין את זה מחר! רגנר, אולי יש לו אור בפרידירקשן.
מעביר הודעות למקום שלי. זה קסם רמה 7, זה חזק. האם אני מכיר את השטות הזאת שאליו אמר עכשיו ערן? או שאני אמור לזרוק אינסייד צ'ק לראות האם באמת יש דבר כזה. בינינו, אני לא מכיר מה אלכה אמר כרגע. זה כנראה משהו שקיים ולא נמצא בספרים, זה משהו... אינסייד צ'ק! זרוק אינסייד. Maybe I will. תטיל בחיסרון כי אברוס עוזר לשיר? לא, זה לא. כן, אני כן אמרתי שזה לחש רמה 7. אני מאמינה שזה משהו שקיים. אוקיי, אלן, מה זה הדבר הזה? כי אני לא צריך למצוא את זה. שיר מאמינה שזה משהו שקיים שנועד לכוון הודעות טלפתית ממך למשהו למישהו אחר כדי שיעדה בשבילך. חפץ של מזכירות. שיר מאמינה שזה קיים, אם זה קיים או לא, זה משהו אחר. אני אגיד לך למה אני חושב על זה, כי הוא גלגל 20 טבעי. שיר מאמינה שזה קיים. אז הוא מבין שהיא אומר דברים, אבל היא לא באמת מבינה, היא לא באמת... זהו, אני חושב שקל לך להבין שהיא מאמינה בזה בכל ליבה, כנראה באותה מידה כמו ש... אתה מכיר פנאטים שמאמינים שהמלך הבא של מיסרל הול הוא ממש מבעל הפינה. או הפנאטים שמאמינים שאבריל היא הבלקה הבאה של אנדר מאונטן. לא פנאטים אלא אנשי אמת. אגב, רק שתדעו, עם 20 טבעי באינסייט אני מגיע ל-28. נכון. תראה, מידנייט מאמינה בהרבה דברים. א', סנטה קלאוס הוא סוג של אסמריאן, זקן, דרואיד, שמביא מתנות, שיש צבא של טריטונים ששומר על המים של דיפ ווטר, ומקבל על זה כסף מהמיסים. לא חסר לי אוסף בולשיט, לורי בעולם שאין לו שום אמת, whatsoever. הבנתי. אוקיי, אז אני פשוט שומע את מה ששיר אמרה, ואני אומר, מעניין, אני אף פעם לא שמעתי על הדבר הזה. בכל מקרה, זה לא משנה לכאן או לכאן. שנתקדם? בכל מקרה, אם אתה הולך למגדל קסמים, אתה יכול להזמין איזה חפץ שבא לך, גם אם הוא עדיין לא קיים. רק ייקח הרבה זמן וכסף, כאילו. אתם רוצים שהיא תיכנס שוב לבור? לא צריך, לא, לא יכולה להיכנס עכשיו, היא פשוט תלך מאחורה. אנחנו לא הולכים להשקיע עוד פאקינג פולימורף וזה. שתתחיל ללכת כמו כל השאר. שתתחיל ללכת כמו בן אדם. יואל, אל תשכח את הוויזל שלך. היא הולכת אחריכם ואתם רואים שהיא לחוצה מזה, מסתכלת לכל כיוון, כאילו מחכה שמשהו ייפול עליה. אז אני נתקרב אליו ונגיד. של מי הצבוע הזה? של אברוס. אברוס, חיית הרכיבה שלך. ערן? כן. זרקתי אותה אליך. אני פשוט אגיע אליה ונגיד לה, אין לך מה לדאוג, אנחנו כאן נגן שלא יקרה לך כלום, כמו שקרה בקרב הקודם שהיה. מה אני אחייך אליה? גלגל פרפורמנס. פרפורמנס או פרסוויז'ן? פרפורמנס. אוקיי. performance כן, זה לא משפיע עליה בכלל, היא עדיין נראית לחוצה. טוב, יש לי מינוס אחד, אבל טוב, אני עדיין מנסה, כי זה הדמות. אתם צריכים צפונה, אני סתם מצית. זהו, פה אתם, יש התפסלות, יש מערה שמובילה צפונה, ויש המשך סביב הערמת מתכת הזאת דרומה. לאן אתם רוצים ללכת? ערן, מה זה? זה עוד אחד מהכבישים שפולטים אור, או הקרבים שפולטים אור? כן, זה כזה, אתם רואים כאלו, אגב, הם לא, מה שאתם רואים שם זה באמת הכבישים האלו, אבל זה מדי פעם, הם לא מרתחים כרגע, מדי פעם פשוט עובר זרם של חשמל בגוף שלהם, והם פשוט ככה הולכים במסדרון. טוב, רגנר, מה אתה מנסה לעשות שם? אני פשוט לא רוצה שאנחנו נלך מהכיוון ההוא ואז משהו יגיע מכאן וינסה להגיף אותנו מאחורה. אוקיי, אז רק שתדעו ששם יש אחד מהכבישים. מינט אומרת לכם בקשר, אני בודקת בינתיים אין פה כלום.
כן, היא מצאה יציאה מההיכל הזה דרומה. השאלה אם אתם מתפצלים או מה קורה פה. מין מסתכלת סביב ואז היא תחזור, היא כאילו לוקחת כמה שניות, רואה שאין שום דבר שמאגף אותם ותחזור אחר כך. חברים, מה אנחנו עושים עם הכביש המרתך צפונה? מידנייט, איפה את? אנחנו צריכים שתסקרקי את האזור מתחת לאדמה. אני מגיע, אני מגיע. תקול לי שנייה פה. ואני לא רואה שום עכביש מרתך. טוב, מידנייט הלכה. בתיאבון. תודה. גולד יוצא, שלדים, יש פה שלדים של משהו וממשיכה לטייל? וואו. כן. הרבה שלדים של... לא, הוא עושה פאוס. מה שמידנייט רואה פה, דבר שני, המנהרה הזאת היא בערך ברוחב של ובגובה של 20 פיט. מידנייט הולכת דרך האדמה, או ששחררת את המינוס הזווית? מידנייט עושה פריסקופ מדי פעם, עושה כזה ונעלמת, או יוצאת. אוקיי, אז פה היא מוצאת גופות של עוד הוגובלינים, לא קשה לכם לזהות את זה עכשיו, הם נראים מרוטשים ופגועים קשה. מידנייט אומרת לכם, יש פה גופות, בינתיים פה אין כלום, אז אתם יכולים לעבור מהצפון. רגע, גופות של מה? הורגובלינים. כן? שיר, אם את יכולה לאסוף את הראשים שלהם בשבילי בסק, אני אודה לך. פעם האחרונה זה היה מלכודת, אנחנו בטוחים שכולנו רוצים להיכנס ישר. אוקיי, אני חושב שאולי... רגע, תחזירו את הפטריה השנייה אחורה. פטריה, תישארי מאחוריי בבקשה. היא מנסה לעמוד באמצע שלכם כדי שיהיה מישהו מכל כיוון. אוקיי, הבנתי. אז שיר, אכפת לך ללכת קצת קדימה, לבדוק שהכל בסדר, ואז אנחנו נצטרף? מישהו רוצה לבוא איתה? אבריל? אבריל, תלכי קדימה? אני הולכת לנסות להפעיל מקודת. אני חושב שאולי לפני שאנחנו מתקדמים בואו נעצור רגע. יש משהו שאני רוצה לדבר איתכם לפני שאנחנו ממשיכים. יש קשר טלפתי, אז אני שומעת אותך. אוקיי, דבר. כולנו שומעים אותך. אוקיי, אז תראו, אני... אתם יודעים שכשצריך להילחם אני נלחם ועושה מה שצריך, אבל אני חושב שמה שקרה אחרי הקרב הקודם זה משהו שהוא לא כל כך מקובל ו... צריך לנסות ולהימנע ממנו במידת האפשר. אני מרגיש שעבר שבוע. הקטע של לחלל את הגופות אחרי שכבר הרגתם אותם נראה לי קצת... טכניקלי אני לא הרגתי את הגובלינים, אז אני לא יכולה לבוא לחלל משהו שהרגתי? לא, אז את מחללת משהו שלא הרג, זה לא עושה את זה יותר טוב. בכל מקרה, אני חושב שהדרך שבה אתם מתנהגים יכולה לשדר מסרים לא טובים לאנשים אחרים ויכולה בסופו של דבר להשפיע גם עליכם. תזכרו שאנחנו כאן למען מטרה טובה, ואנחנו לא רוצים להשחית את עצמנו במהלך של המסע הזה בדרך. המטרה שלי היא לא טובה, היא אישית. אני לא בטוחה אם זה טוב או רע, המטרה שהיא אישית. כל עוד אני אשיג את מה שאני חושבת שאני רוצה, I don't fucking care what other people think. את יודעת שבסופו של דבר, כחלק מהקבוצה כדאי שאכפת לך למה אנשים אחרים חושבים. אתם שומעים מאחוריכם, מגיעים קולות שקשוק כזה, צ'ק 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 ואחד הכביש גדול ממתכת מגיע מאחוריכם. עודן. אבריל, תחסמי אותו! רגע, אולי הם לא תוקפים. תזוזו הצידה ותראו אם הם תוקפים. זוזו ותנו להם לעבור, תזוזו ותנו להם לעבור. פטריה, תני להם לעבור. טוב, אני יכול לדחוף את הפטריה לכאן כזה, ולעמוד לפניה?
אתם רואים שלושה כאלו הולכים אחד אחרי השני, והם נכנסים לתוך המערה, ואין להם ממש הבעת פנים, אין להם פרצוף שאפשר לנתח, אבל נראה שהם מגיעים, מתקרבים ל... קוראים לזה חמוס? מה זה וויזל? וויזל זה נמיה. נמיה? סמור, סמור. וויזל זה סמור? אוקיי, אני לרוב מתבלבל בין סמור וחמוס. אז הם מתקרבים לסמור הגדול הזה, וככה, אתם רואים, בוחנים אותו, לא מתנוגעים בו כזה, כמו שחרק כזה עם המחוב החושים שלו בודק אותם, ואז הם ניגשים לאבריל, והם ככה מסתכלים על אבריל, ו... תן לי רגע לראות מה הדבר הזה. נראה לי איך נתקוף אותם אם הם תוקפים. וכן, אתם רואים, זה כמו סוג של סרט ישן על רובוטים. הם מסתכלים ככה על אבריל, בוחנים אותה, ואז כזה הכל נהיה טינט באדום וכזה וגלגלו יוזמה. הספקתי להגיע. רגע, אני צריך לתפוס את כולם. כולם בקומבט מוד, נכון? כן. קומבט מוד, ואז אתם יכולים לגלגל זמן. יש. אייס, זה לחש רמה שלום. כן. אמרתי, רול NPC. אני בצורת ארס אלמנטיאן מתחיל יוזמה, אז אני לא גבוה. אני לא אדוונטג', אני רגיל. מוסתכלית מה אתה? אז מה היה הראשון? 13, אז פחות 3. האם שמת את האדוונטג' בתור אפקטרן? כן. אז תחווה אותו בינתיים עד שיתקשור. לא, זה לא אפקט, זה ספיישל טרייט. שצריך לחבוט מדי פעם. בסדר, לא נורא, זה סביר יותר להניח שיהיה לו אדוונטג' מה שלא. בסדר, כן, סביר. אתם שומעים בקשר טלפתי, can I break it? ואני מוריד את מלודי מהאינישט, כי אנחנו עושים שיהיה פמיליאריטי, לא? איך שאתה רוצה. וכן, וגם הג'יינט... ההין הייתי, ההין הייתי, כן, ההין הייתי. הוויזל מי? הוויזל מי של מידנייט, אבל היא אומרת לו, תנסה לא להיפגע באופן סטנדרטי, אז הוא לא יתקוף אם הוא לא חייב. בכל מקרה, זה מתחיל עם קלו, קלו. זה כאילו הם תוקפים ראשונים? כן. זה סרפרייז ראונד? כן. אברי לא יכולה להיות מופתעת, נכון. הם עדיין לפני השניים מהם. אבל זה לא השניים שבטווח אליה. זה לא נראה לי סופרייז ראונד, כולנו היינו מוכנים. כן, זה כאילו, אוקיי. אבריל קנט בי סופרייז. כולנו זזנו והסתכלנו עליהם, כאילו, זה לא היה שכזה, הם עושים עלינו. זהו, זה לא שהם התחבאו וקפצו אליהם במערב, זה לא נראה באמת סופרייז. אוקיי, אני אקבל את זה. רגע, מה נותן לה את ה... זה שנותר על אינסטינקס נראה לי קוראים לזה? נותר על אינסטינקס, כן, רמה 7. If you are surprised at the beginning of combat and aren't incapacitated, you can act normally. But only if you rage. If you rage, it's the start of your blah blah. כן. בסדר. טוב, אז אתם רואים את ה... ואת העוקץ נכנס למקום, ומה אתם עושים? אברוס צועק, שיט. תציעו את הפטריה מפה, והוא כזה מניף את הידיים, מוכה אותם ביחד. ויטיל עליהם את הלחש שערן הכי אוהב! סלו! אוקיי, קונפורמבל סקלדר הצליח. אני יכול להציג את היוזמה לחלון אחר. יש! נכון! גם זה יש פה כאן. אני מזדמנת לצלחה שלישי שלי, שאני אמצא את השנה. אוקיי. חוץ מזה שממש לפניה, שזה די משעשע.
הסלואו הוריד להם AC, או שאני סתם מדמיין? כנראה שאני סתם מדמיין. הוריד AC, כן, מוריד AC. האפקט לא עושה את זה, אז... לא יודע. טוב. סלואו! וסלואו גם לך. אהה. אוקיי. חשבתי כל בהם. טוב. נבבה. אברוס כזה, תוציאו את פיט... קורא לפטריה כזה, תצאי מפה. כאילו, תתרחקי, לכי אחורה, בואי מאחוריי. ויסיים את התור שלו. I don't think you have to tell her twice. אוקיי. התנועה שלו היא לא משהו. אז הוא דווקא... למה האחרונים תמיד בהתחלה? הוא ייכנס? כן, הוא ייכנס. אין לו מקום לעמוד, זאת הבעיה. אם יש לו ספיידר קליים שיעמוד על התקרה, מה הגובה שלהם? אני לא חושב שיש לו. כאילו, אם הם... אם בגובה 15 פיט והתקרה פה 30, אבל יכול לתקרה. התקרה 20. אה, לא משנה. תתעלם. ו... לא. חוץ מזה הוא סלואוד. שתי דקות אני חוזר. אז המהירות שלו חצי. נכון? כן, speed is hard. אז screw that thing. למה לא? הוא יעשה overrun לרגנר. רגנר תגלגל אתלטיקס. הם חזקים אבל אין להם מיומנות. אז אתלטיקס. כן, הדבר הזה נכנס בך ודוחף אותך אחורה. ו... גם אותה. כמה הוא הלך? הוא הלך 30, זאת אומרת שזה כל מה שהוא היה לו ללכת. אז זהו, אבריל. אוקיי, okay. I'm raging. יפסה את זה. רייץ' תאמם ואני אתקוף אותו עם הפליימטונג ואני אתקוף ברקלס, כי למה לא? את זוכרת להפחית את השימוש ברייץ'? זה לא מוריד אותו לבד? לא. כתוב לי שזה ירד אחד. כן? אוקיי, בסדר. אז אולי זה כן מוריד לבד. סבבה. מה עושה? אאו. בואו נעשה את זה אחד. אוקיי, הראשון מחתי, לא הוספת את הפייר, לא, לא, זה בלי כזה, אלא בואו נעשה אקשן ריינג'. אוקיי, זה הרבה נזק. זה 13 פלוס 346. ממתי ברברים עושים מלא נזק? אאו. רגע, זה כלל את הברוטל קריטיקל? אני חושב שכן. זה חשבת נזק לבד? כנראה שכן. כן. אני לא לחצתי על נזק. כן, זה 3. כן, הוא גלגל את הקובייה של הברוטל, אוקיי. כי, כן, זה 2 קוף 6, ואז עוד 1, ואז... ואז אנחנו לוקחים 12 פלוס היכולות והרייט שלה וכל זה. זה המון נזק. כן, זה נחמד. אני אעשה את זה שוב. מה זאת אומרת שוב?
אני תוקפת אותו הפעמיים. זה נראה כמו 41. יצא לך, את לא יכולה לתקוף אותו בונוס אקשן אחרי קריץ כי השתמשת בו. לא, השתמשת בונוס אקשן של רייג' ועשיתי שתי התקפות. עשיתי שתי התקפות. כן. כן. לא יכולה, יש לך, אין לך בונוס אקשן עתק. סבבה, אז אני סיימתי. End turn. Yeah, disengage, run away. אין צורך בדיסנגייג', he's slowed. This one is slowed. כן, אבל היא לא לוקחת סיכונים כי היא לא מכירה את הטכניקה שלכם. What does the weasel do? איפה היואל? דלג על הוויזל, היואל לא פה. אתם רוצים מישהו אחר להגיד לו מה לעשות? הוויזל אמר שהוא עושה דאג' וכאילו בורח. זה מה שיואל אמר לגבי הוויזל. אוקיי. דיסנגייג' ובורח. disengageable. אז הוא יכול להגיע עד ל... פה. יש לו... בסדר, המד תנועה עושה זאת אוטומטית. שיר. שיר, תלך את ה-30 פיט שלה. תלך, אה, זה סרגל. תלך 30 פיט. למה חצי מהיכולות שלי מחוץ לטווח? יאי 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 מה הטווח שלך? רק נוודא רגע, משהו אחד אחר. אה, 90. כן, למה לא? והיא תטיל טאשה מיינד וויפ מרמה... איך קוראים לזה? 3 כדי לטרגט את שני היצורים פה שהם באמת, כן, הם פחות מ-90 פיט. ו... כלום. 3 כדי שני טרגט. רק כשאתה עושה upcast אז you can target more? כן, אוקיי. It fails and it fails. ייי, אז הם חטבו את כל ה... אפס נזק וקיבלו את הריידר. כתוב פה 7 נזק. הם חטפו את הנזק, לקח לזה זמן עד שזה קפץ לי. כן, אני אומר לך, אני חושב שזה נית עכשיו, כדי שזה לא יתברגן לנו כל הזמן. אוקיי. אנטר. ארז אלמנטל. אם אתה עומד שם אתה לא יכול לצאת מיד הבא. אוקיי. יואל, אתה מדבר? אתה מדבר? אני לא יכול לתקוף אותם מלמטה? אתה עושה ארס גלייד לגמרי, זאת אומרת, אדמה לא מפריע לך בכלל. כן. אז כן. אז אני אתקוף את זה. אני אסמן אותו. לא יודע. הנה. אני אעשה לו. סלאם. מיס. לא. מיס. יפ. ונשאר שם. שכחתי רק משהו קטן, ערן, הנקודות של מלודי לדווח היא מבחינה במשהו מגיע מהצד השני, ושיר אומרת לשנטרלה, נראה לי זה מיקום מספיק טוב להשתמש בהזעקה אם זו תשמע. אוקיי. זה ינסה, הוא לא סלואוד, אז הוא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. אז הוא יעשה... לא, הוא עדיין חטף מיינד וויפ, אז זה יכול אקשן בונוס אקשן או... נכון. אז הוא יעשה קלו על אבריל, ויחתי. למרות ששלי לא מונע ממולטי עתק. אז אם יש לו מולטי... אל. ו... איק פאנק מוב אניוור אלס. זה מג'יקל דמג' של יואל. I know. צריך שלהגדיר את זה.
מה 30? 30 זה טוב, 30 טוב. אז שמתי 2 במקום רגיל. ככה. למרות שהיינו מסתדרים, אם הוא היה מקבל 30 נזק עכשיו, אירן, אנחנו בסדר עם זה, אל תדאג. אוקיי, רגנר. אוקיי, רגע, יש לי אחת. רגע, לרגנר אין עדיין טוקן? יש מה? פה רגנר. יש לו טוקן. מה זאת אומרת אין לו טוקן? לא, כשמידנייט תקפה היה ציור, שרגנר זה יש לו כאילו... ראש של הבנק כזה, כאילו, I don't know who you are. מה? תעשה רענן, תרענן את הדפיות. על הפרצוף של שהגיע לתור שלו, לא רואה, כאילו זה... אוו, הבנתי למה אתה מתכוון, תן לי רגע, אולי אני יכול לטפל בזה. את העיגול מתחת? כן, ראיתי שהוא נעלם. לא זה? כשהתור שלו מגיע אמור להיות ה... עוד טוקן או... כן, אין לו אקטר פיקצ'ר מוגדר. So we definitely need that. אוקיי, יש. מטופל בתור הבא. אבל יש אחר שלא תגיד שאני לא דואג לך. יפה. אוקיי, ערן, אני ראיתי שהיה חסר את הוורהאמר שלי הקסום עם הפלוס אחד, כי אתה יודע, לרגנר יש שני וורהאמר, אחד הרגיל ואחד שהוא תמיד שם עליו את הבלסינג עם הפלוס אחד. אני רואה את זה בשביל שלך. זהו, הוספתי אותו כרגע, בוא נראה אם זה... בגדול חסר לו עדיין תמונה אם תשים לב. לא, אני רואה את התמונה. בוא נראה שמוגדר מי שצריך, אתה הכל פלוס אחד, דמג' רב פלוס אחד. לא, אני מדבר איתך על זה שימצא הכי למטה. זה שאוספתי כרגע, אני כבר רואה שהוא לא מוגדר טוב. מה? תסתכל באקשנס שלי, יש וורהאמר, רגע אני אנסה להגדיר אותו עוד פעם, יותר טוב. הגדרה באקשן, על זה הוא מדבר ערן. כן, או באינבנטורי, אוספתי וורהאמר, אבל אני צריך רגע שנייה להגדיר אותו. הוא קיים, הוא נמצא, אני לא מבין. אוקיי, יש לי שני וורהאמר, אתה מסתכל על הלא נכון כנראה. אחד מהם אמור להיות... לא, אתה מסתכל על הוורהאמר וה... שני. אתה מסתכל כרגע על הוורהאמר ועל ה... או באטל אקס או הנד אקס. אוקיי, אני ראיתי שאוספת משהו חדש למעלה שפשוט נקרא וורהאמר, אבל אני רואה ברשימה שלך וורהאמר פלוס אחד. הנה, אני רואה... נכון. מעניין. אוקיי, אז הוא כבר נמצא כאן, זה פשוט מוזר, כי הוא נראה קצת שונה, אבל אוקיי, מגניב. כן, ואני אומר שתגדיר את ה... את הדיווין סטרייק בנפרד. דבר ראשון זה לבחירתך. זה לבחירתך כשאתה פוגע עם weapon attack, וזה משתנה וזה נזק נפרד. תמיד יכול להגדיר את זה בתור versatile damage לנשקים. כן, רק של הוורהאמר הוא versatile, אז לא יודע אם אתה רוצה להשאיר את זה. האמת שאני מחזיק, אני תמיד מחזיק מגן, אז כאילו, בכל מקרה אני לא משנה את זה, אבל לא משנה. בוא נעזוב את זה כרגע. אז אפשר לשנות את הוורסטייל. אוקיי, נעשה את זה אחרי המשחק. בשביל לא לעכב סתם את הזמן ואת התור בזה. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה להטיל ספירות של וויפן, בוא נראה באיזה רמה. טופה, לא צריך לקחת את המשחק, כן. ספירות של וויפן ברמה רביעית אני אטיל. אז בואו נעשה את זה. פלס. רגע. הנה, spiritual weapon. אני אטיל אותו ברמה רביעית. אוקיי, אני חושב שזה אטיל אותו. כן. גררת את הטוקן? אני עכשיו אגרור את הטוקן. ולא תרגעת. נכון, לא תרגעתי. אבל אני לא מאמין שזה פוגע בכל מקרה. לא, זה לא יפגע. ה-Tasha's Mind Whip ו... זה לבחור בין אקשן... רגע. סוף תורו. שנייה, אני מנסה אותה, למה אני לא מצליח לגרור את הספירות של וויפן? אוקיי, הנה פטיש. מעולה. ו... אוקיי, אז בתור אקשן אני פשוט אקח את הוורהאמר ואני אנסה לתת לו מכה.
ואגיד אף אחד לא דוחף אותי. אוקיי, אם אתה רוצה, אם אתה רוצה להשתמש באמת בדיווין סטאר שלך, אז תלחץ שיפט כשאתה לוחץ על הוורהמר. קול. אז בוא נמצא אותו. אקשנס, הנה וורהמר. רן, שים לב, המיינדוויפ זה התור שלהם, לא התור שלי. כן. רלוונטי. You hit, you need to click the damage one. וואו. זה לא כלל את ה-Divine Strike, אז הוסיף קוף 8. אוקיי. וואו. יש נזק שלים. כן. זה... אתה רואה שה-Fire Damage didn't take. Fire Damage didn't take. Got it. Oh, Spirit Studios is hosting my stream. Thank you. Woohoo! Hello, Spirit Studios. Okay, as I need the five damage because it's a magical weapon. Why isn't it set as a magical weapon? Should be a magical weapon. Shachar, תגדיר את זה כ-magical weapon. Because if it's not magical, it doesn't count. Okay, all the stuff is it? No, action, bonus action, that's it. New round. עוד עכשיו אנחנו יודעים שלהדליק את החרב לא רלוונטי. שאולי כן, היה אחד בגיבור. או מוגדר מג'יקל, הפלוס אחד. כי עכשיו סכיבנתי אותו. רגע, אלה שסלואוד עושים גלגול הצלה נוסף בסוף תורם, לא? כן. DC 16? DC 16, wisdom. Unbeatable הצליח? ביץ'! שיתבייש לו. הוא באיזשהו שלב התבייש לו גם. איך הוא מעז לקרוא לעצמו לא מנוצח. והוא נכשל. בסלואוד! Is still slowed. מה אבריל עושה? אוקיי, האמת שהייתי צריכה לבדוק את זה בסיבוב הקודם, יש לי Ancestral Protectors when I rage. נכון, you have Ancestral Protectors when you rage. אני אוהב לסמן את זה על ידי הילה קטנה ונחמדה. אוף. הראשון שאת פוגעת בו. ובואו נראה מה זה עושה. שמתי זה, שמתי זה. I can't find it! Look harder! זה לא Spirit Seeker. מה זה? או שזה כן Spirit Seeker? Maybe? לא. בינות? לא. אני כתבתי את זה, אני זוכר שכתבתי את זה. אתה כן, כתבת את זה בתור מה. האם מישהו עשה אימפורט לאבריל מדין די ביונד בזמן האחרון? נופ. אלא? כי אני זוכר שהסרתי את הטוטם ספיריט אוף דה בר. ואתה נראה לי אתה מדבר על האפקט של אנססטרל פרוטקטור. כן. אוקיי, קוויק רידוינג, במקום טוטם ספיריט, יש לי זה בכלל כתוב איפשהו? נראה לי שלא, אני צריך לשלוף את זה ישר עוד מדיני ביונד. אנססטרל פרוטקטור, בוא נראה, נזכר מה זה עושה. Starting when you choose blah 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 blah, while you're raging, the first creature you hit with an attack becomes the target of the warriors which hinder its attacks. Until the start of your next turn, the target has disadvantage on any attack that isn't against you. כן, זה פשוט מרכז אותו בך. כן, וגם כשהוא פוגע במישהו אז יש לא immunity, כאילו חצי... איך קוראים לזה? Resistance. כן. סבבה. אוקיי, לא לעשות לאבריל רימפורט בלעדיי עד שאנחנו מסיימים את המעבר הזה.
אני לא עושה כלום. אני לא מצליחה לסמן את העכבי שאני חושבת שנתקע לי הפאונדרים. מסמנת את העכבי שמולך עכשיו, לא? את זה. זה מה שמסומן. הוא על מצב מסומן, אני לא מצליחה להזיז אותו, ואני חושבת ש... טוב, בוא ננסה לתקוף אותו ונראה אם זה עושה משהו, ואם באמת מסומן. הצבע שלך הוא... זה כתום? כן. אני לא בטוח. אני חושב, לא, יון הוא מין באיזה שחר הוא אדום ושלח כתום, קשה לי קצת להבחין בזה בנדלים. אני כתום, אני כתום. אתה כחול. אני כחול. כחול. למה זה מסומן לי? אוקיי, מוזר. אוקיי, מעניין. אני פשוט בחרתי צבע שאף אחד לא יבחר, אני לקחתי ורון ואני... אז אני לא רואה שאת מסמנת אותו. אז באמת נבחר לי הפאונדרי. רילאוד? F5. בכל מקרה את יכולה, אגב, אני אסדר את זה בהתאם. אוקיי, אז בבונוס אני מדליקה את החרב, ואני תוקפת את העכביש הימני פעמיים ברקלס. טוב, אני עושה להם נזק. אנחנו לא יודעים אם זה רזיסטנס או לא, כי גלגלת אחד בנזק. זה נכון. רגע, אבל המינימום זה לא... המינימום הוא אפס. יש מינימום אפס, אתה יכול לא לעשות נזק למשהו. אם יש לך רזיסטנס וכל מי שעושים לך זה אחד נזק, חטפת כלום. אוקיי, הצלחתי לסמן אותו. בגלל זה ברברי ברייג' יכול ללכת דרך קוצים. ביאם. ושכח ללכות שיפ. כן, תוסיף עוד שתי קוף שש. להוסיף. Did you really just roll an 11? תקשיבי, אתה יכול לגלגל 12. Because you know what you just did? Do you know what you just did? She won't kill it. No! Yes. אבל אז הוא לא יוכל לא לתקוף בדיסנדר. לא, עשית מה שאת רוצה, הוא לא תוקף אחרים עכשיו. גם ככה הוא לא היה בטווח לתקוף את רנגר, זה בסדר. רציתי שהוא יתקוף את דיסנדר. אוקיי, בסדר. הוא כרגע לא יתקוף אחרים, זה בסדר. We'll never attack anybody. Yeah, she is moving and hiding behind you. האם היא לוקחת את ההמלצה של שיר להשתמש בהזעקה או לא? היא תגיד לך, הוא לא ישמע אותי בכל מקרה. אוקיי. למה? אברוס. אוקיי, אברוס יעשה כזה... יש רק עוד אחד שיש עליו את הזה, נכון? לא שווה לי לאבד ריכוז. טוב. אז אני אבוא. אני אבוא ואני אטיל על הקרוב. מה זה של אברוס? אני אטיל עליו את הקסם האהוב עליי. לא באמת. קסם נורא שימושי. It fails. Hole, it's tall! You been told! וגלגל את השמוד במקום 12. רק בקביעות נזק. אלט. לא, הוא היה בריא. הוא היה פצוע, סליחה. הוא היה פצוע, זה שיפט. כן. סליחה. זה 18. אוהו! יובין הולד! למה 33? למה שילפת אותם? I don't know. It's like, אוקיי, עכשיו זה ככה. תמשיכו. אוקיי, אז אברוס מסתכל ואומר, אוקיי. Continue to destroy them? פטריה, איפה היא? מאחוריי? אל תתרחקי מדי, יכול להיות אויבים גם מקדימה, תישארי קרוב. קרוב לשיר זה טוב. Good job. ואני ארוץ, ואני אגיד להין עליו, ארוץ לפה. וזהו. אוקיי. עוד צעד. אנחנו שומרים, והיא עושה דודג'י, זה בסדר. אוקיי. היא כאילו... אין יותר? חשבתי שהבאת שם לעינה. שנית השם לשם שהבאת לו. רגע, וויזל גם רץ לו. אתה... כן, עכשיו אתה רגנר. אני באמת לא זוכר מה היה השם, ג'ייק? ג'אק? תבחר אחד חדש. אוקיי, אני נוצא. I will try to spiritual weapon the spider. Let's see.
17 misses. Damn. צור קשוח. אוקיי. טוב, I will try to toll the dead him, I guess. Tolling works. No, it succeeds. No damage. וגם אתה שחר, שכחת לעשות את הקובייה הגדולה יותר של הנזק. טוב, זה לא באמת משנה, בכל מקרה הוא... טוב, אז I will end my turn. Unbeatable Skeletor! It will claw you. It will claw you a second time, and then it will sting you. הוא חוטף סנטינל. אבל הוא פוגע. רגע, הסטינג עושה עוד משהו? לא. הוא לא עושה פויזן? הוא עושה פירסינג פלוס לייטנינג. שזה נחמד. לייטנינג? כן, 18 נזק. תוריד לו 13 דמג'. למה? אתה תוקף את שחר, אני עם סנטינל, אני מרביץ לו. אוקיי, תרביץ לו. סנטינל כלו היה סלאם. 27 שחר. אהה, הנה הסלאם, הבנתי. You did not target, so I don't get a damage button. I don't like you now. Get the creature, Yoel. כמו כן, Yoel, על מידנייט, אתה אמור למסוגל להגדיר את הסלאם magical weapon, ואז יהיה לי יותר קל. אם הוא נמצא לו באינבנטורי. כן, כמובן זה באינבנטורי. אוקיי, אז זה היה תורו, תור שיר. שיר אומר, מידנייט, תוריד את הראש! רגע. סורי, אני שוכח שזה ככה, אני מצטער. שכחתי שזה ככה. כן. אתה יורה בו את הקרניים כזה צ'וב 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 ואתה רואה שזה פשוט ככה פוגע בשריון שלו ופשוט dissipates against the armor, כאילו כלום לא קרה. זה לא עדיין דוחף אותו? לא. לא? וואו. Immunity to force damage, probably. Interesting. טוב, אין לי מה לעשות פה. אדיט? הוא לא נותן לי לעשות magic על האדיט, כאילו. כבר שיניתי זה, אבל תוכל. אוקיי. מידנייט צצה לחמישה פיט, מסתכלת על הסלאם. פוינק בעיניים וכן, סלאם, כי זה כבר מה שיש לי, אבל... שיפור קטין. אקשן. סלאם יו וונס, אנד סלאם יו אגיין. ויורדת מתחת לאדמה. אחד פוגע. והשני פוגע. שמישהו יצלב את הגלגולים שיוצאים ליואל היום לפעם הבאה שהוא מתלונן. אוקיי, you are technically going out of reach. למה? אני יורד 5. כן, למתחת לאדמה. Which is out of reach. יש לי 10. Out of reach שלהם. המטרה שלי פה היא לא באמת לעצור אותם, כי אברי מתוסכלת, אני אתן לה לשחק איתם. So, this one will claw you. You are grappled. You do not get to go below the ground. האם התקיפה שלו היא magical? האם התקיפה שלו היא magical? לא. So, תורי לי חצי. למה? ארס אלמנטל. נן מג'יקל וויפן, רזיסט. נן מג'יקל בלאג'נינג זה רזיסטנס. רזיסט און נן מג'יקל וויפנס אנד אטאקס. כאילו זה לא לפירסינג, סלאשינג ושלישי? רייט. בלאג'נינג. יהיה ככה למצוא נשק לא קסום שעושה פייר לדוגמה. כן, you are grappled and you are restrained. למה, אני אענה לך כמו שאתה עונה לשבת. מה הבעיה? אתה לוקח נשק, אתה שם עליו בנזין, אתה מדליק איתו. אין טעם.
הוא יבוא לכאן. כן, כאן. והוא רואה Earth Elemental, אז הוא יעזוב אותו בשקט. הוא ילך לכאן, גרביס לאבריל. ויש לו רק התקפה אחת, אז it will claw. And will miss. וואו. מתאים! אני גם עד עם סופר שריון והם פוגעים בי. אין מזל. כן. ממש. אין לך איזה לקסטון או משהו? אני לא אוהב את זה. It succeeds with 18. אוקיי. חשבתי שיש להם וויזדום נמוך, אבל אפרנטלי לא. יכול להיות שיש לגלגלים גבוה. טוב, אני אנסה עוד פעם עם הפאקינג ספיריטל וופן שלי. זה לא משהו, אבל ספיריטל וופן. הדמות שלך פשוט לא מאומן בזה. No, you can't hit it! וכזה... פינג! תשמעים את המכה של מתכת ומתכת מהדהדת במערה וזה לא מזיז לכביש הגדול. כאילו, פוטרונה זה בסדר! כאילו, זה לא... זה לא יחסה! הספיריט של הוופן שהוא פגע בו עשה משהו. אה כן, אני רק אראה לכם את התמונה המגניבה של הדבר הזה. יותר... המקרבים, הם לא... כן, יותר הקרבים מאשר הכבישים, כן. שימו לב, הוא כנראה חסין לאלדר סמייט, לא לפורס דמג' כי ה... הספיריט של וויפן עשה משהו כשהוא פגע. אוקיי, fuck that shit, I will spiritual guardian. נראה לי, הוא פגע בתואר הראשון, הוא לא עשה כלום? לא נראה לי. לא, הוא לא פגע. אוקיי, אז מה? לא, בתואר הראשון. לא, הוא מחטיא כל הזמן איתו, הוא לא פגע איתו פעם אחת. כן, זה מדהים, זה מדהים. טוב, I will spirit guardian myself, fuck this shit. שחר, זה משחק המספרים הגדולים. בסוף, בסוף, בסוף אתה תפגע. אתה משחק המספרים הגדולים. לא, למה... רגנר לא יכול לעמוד שם. למה לא? מידנייט מתחת לאדמה, לא? לא, יש שם דבר ראשון, היצור הזה הוא יוג' והוא מחזיק את מידנייט מעל האדמה. פיין, אז אני אזוז אחד לכאן. אוקיי. רגע, איפה המרכז של הקונוס הזה? מרכז של הקונוס? למה לא יכול לראות אותו? כן, כאילו, המרכז של הנשק שלי, אני לא יכול לראות אותו. אבל אם אתה יכול לעשות לו bind the lies, זה יהיה טוב. רגע, תפסיק לזוז רגע, למה אתה מתכוון? כשהטלתי את הקסם הזה, נכון, יש לו מרכז, אני לא רואה את המרכז שלו, אז אני לא יכול להזיז אותו. אתה עומד במרכז שלו. אתה צריך ללחוץ על הטמפלייטס כדי... אוקיי, יופי, קישרת את זה אליי, יופי. לא יודע, כאן זה פוגע בשני הכבישים גם ככה. וגם מקודם זה נראה לי פגע בהם. לא, מקודם כשהייתי כאן זה לא פגע בימני. מעולה, אז עכשיו אני אזרוק... רגע, זה זרק כבר נזק? כן, אבל אנחנו עוד לא נעשה את זה כרגע. אוקיי, למה לא? כי זה בתחילת תורה. אז ככה אנחנו עושים את זה? כי פעם קודמת עשינו את זה איך שהם נכנסים לספירה. איך שאתה רוצה, פשוט שאני אדע איך זה הקסם עולה. מכיוון שאתה... אוקיי, אני אתן לך שתי אפשרויות. אני אתן לכם שתי אפשרויות. או שזה קורה ברגע שאתה מטיל את זה ובסוף תורם, או שזה קורה בתחילת תורם. איך שאני מטיל את זה ובסוף של התור שלנו או בהתחלה? זה אפשרות מעצבנת שנראה לי קצת פוגעת לי בקסם? לא, הלחש הזה הוא אחד מהלחשי נזק הכי טובים במשחק. I know, that's why I took it. שחר, תישאר עם תחילת התור. תהיה תחילתו, עדיף תחילתו. טוב, בסדר. ערן עדיין מקבל על להכריח יצורים אחרי ההטלה להיכנס לאזור שזה יפה. כן, שור, אוקיי, אז תחילת התור, אין בעיה. טוב, וזה התור שלי. I will end my turn. אוקיי, הוא יגלגל וויזדום סייב. סוף תורו, בסוף תורו! אמרתם לי שהיה בתחילת התור אמרנו. סליחה, חשבתי שזה שלי! חשבתי שזה שלי! הסטור שלי! אברוס, אתה לא הישראל היחיד על וויזדום סייב. סליחה. 11 דמג'. איזה נזק זה עושה? זה עושה... רדיאנט. זה עושה רדיאנט. אינדד. סטופ דוינג דאט!
I just press on it because you know. Stop doing it. הלך שזה מעצבן אותי מבחינת איך שצריך לנהל אותו. אוקיי, זה שנייה, תן לי רגע להבין מה הולך פה. לחברה האלו אין עמידות מיוחדת לרדיאנט, ולכן הוא יחטוף 11 נזק. זהו, זה כל מה שרציתי להגיד. נה. אוקיי. And then it will claw רגנר. בוא סוד על עצמך שני קונצנטריטינג, זה לא יפה. יוזמה חדשה? עוד לא. רגע, מה קונצנטריטינג אמרת עכשיו? שמת, בגלל שדלת את הדחש פעמיים, שמת עצמך קונצנטריטינג פעמיים. אופס. So it will claw רגנר, and you are now also grappled and restrained. Awesome, I like it so far. איפה שמתי את זה? איך מדהים, יש לך AC כל כך, יש לך AC כל כך גבוה, ואלטרים. כאילו, אתה צריך להיות עם ה-AC הפסיכופתי שלנו כדי, כאילו, לא להיפגע פה. והקלו שמחזיקה את מידי will squeeze. סליחה, זה צריך ביתרון. תרפא אותו שש, זה לא אמור להיות כבר כלול, טוב, לא משנה. אין לי מזל, הם פוגעים בי. זה גדול אמור להיות כלול, אבל תסתכל בהגדרות שלהם. עכשיו יש ככה, אתה אחד הדמת סינר הכי טובים שלנו. ו-it will sting רגנר. לא, it will not. ויחתי עם advantage. אברוס. רק היה מישהו שיכול לבטל יתרון. יום אחד, אולי יום אחד, תראה, אם איראן יהרוג אותנו, אז פשוט כל אחד מאיתנו יתחיל להביא כהן, עד שניצור את ה-Aven Group פה, ואז פשוט איראן יתך להביא את... אמרתי, עם חמישה שחקנים, אני ממש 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 אשמח לשחק, כולם נזירים of the five elements. האבטר. ממש, כן. רק שזה, רק שהתימה של ה-five elements זה יותר קפטן פלנט. עצר נזק, בסדר. יאללה, זהו. אינטרנל מקט באבריל. אז... קודם כל וויזדם. נכון, סוף פורו. לא, הוא עושה בתחילת פורו. רגע, אנחנו מדברים, על מה אנחנו מדברים? תן לי 3-8 בבקשה, שחר. שור. תזכרו, תחילת תור זה אני, מדברים עליי. 19. סוף פורו זה אתה. ותן, will claw a second time, ויפגע, וגרפ. אין לו second time, הוא slow! אין לו second time, הוא slow. אז הוא יגלגל עכשיו wisdom נגד ה-slow. Nope. Never mind. They are not very wise. אני אעשה משהו מאוד מאוד מתוחכם. שנייה, לפני שאתה עושה את זה. תן לך אסלאם! לפני שאתה עושה את זה... הוא השתמש בלג'נדרי אקשן שלו! רייט. מידנייט, יוס סלאם! רגנר סקסידד על הקונצנטריישן צ'ק, רק רציתי לבדוק. כן. רגע, למה שאני אעשה קונצנטריישן צ'ק? לא קיבלתי יותר מ... כמה נזק קיבלתי? אני מזכיר לך שאני צריך לגלגל מ-24 ומעלה. You roll when you get hit, you're likely to succeed more than not. זה היה DC10. אתה גלגלת? ערן. אני לא יודע, זה היה הרבה. לא, ערן, לא יכול להיכשל ב-DC10. אני לא יכול להיכשל עד שאני מקבל 24 נזק ומעלה. אתה הרבצת ל-unbeatable והוא חטף 16 נזק. ועוד 10 למעלה. גלגלת בחיסרון? למה אני בחיסרון? כי אתה ריסטרנט. אוקיי, אז תקח עד 16, עכשיו אני אגיד עוד פעם. זה Alt-Shift מה? Alt? לא, Control. Control. אה. You missed the next one. גלגלת אבל אותו דבר! 2-2! אוקיי.
אבריל. אוקיי. נראה. למה אני שוב לא מצליחה לסמן מטרה? דאבל רייט קליק לא עובד? יכול להיות שאבריל פשוט מוקעת אדמה מכל הנשקים שסובבים סביבה. כן, בטח, זאת הסיבה. I know, I'm just that awesome. כן, אני כזה יכול לתחזק שני לחשים במקביל, פשוט מדהים. אלה, ניסית להשתמש בזמן של המטרה. ממש למטרה? יש לך ליד איפה שבוחרים דמויות, אחד מתחת שם יש סימן של מטרה. תלחצי עליו ואז תלחצי על העכביש לראות איזה מסמן. למרות שבאופן עקרוני מקש ימני פעמיים אמור לסמן. כן, אבל אם זה לא מצליח לה, אז תנסי להשתמש בכלי של ה-select targets. הנה, עכשיו זה עובד, כאילו אני מרננת וזה עובד שוב. אוקיי, מוזר. סבבה. אז אני אתקוף אותו. יא, יא, דאדל וורק, לא סף פאש. עשיתי גם שיפט ואלט. זה לא סיף. הוא לא סיף טש. דברים לא עובדים להם. אז זה שיט שש. לפחות את פוגעת. ה-other formula עובד, אני לא מבין. זאת אומרת, זה כזה מוגדר. וואו, שחר, זה היה כל כך ממורמר. מה? זה היה כל כך ממורמר, זה כזה לפחות את פוגעת. זה עם כל הלחשים והרושם ולא פוגע. טוב, תגלגלי עוד שתי קוף שש. הדרך היחידה שלי לעשות נזק זה לעשות לחש שתמיד עושה נזק, פשוט. כן, שחר, זה חלק מהעקרונות שגם לחשים כאלה טובים. משפט יהיה לי ממושב שבי ציון, אם לא הולך בכוח, הולך בקסה, תיכנס לרייג'. יש לך עוד כפיים, את רוצות? אני לא מעבר יואל. זה לא אומר שאתה יכול לתקוף לפוס. הוא שוב לא הוסיף את האש, אז אתה תגלגל שני קוף שש. למרות שהייתי יכול להיות אחלה ברברי. הנה, ערן, פחות מ-11. חלק נה. נכון, שכחתי להתחשב ברזיסטנס שלו. ני. לא. ככה. אוקיי, זה נכון. אוקיי. דבר חדש? ג'יינט וויזל מתחבא מאחורי הג'יינט היינה. והיא לא זזה. עכשיו תור חדש. אברוס. אתה במיוט, איילון. אהה, לא ציפית לזה, נכון? לפחות גלגלת את הנזק כמו שצריך, אבל הוא נכשל, ולכן הוא ימות. זהו, זה הסוף. ועכשיו אין לי בעיה. רגע, יש לי שאלה, הוא מתהפך על הגב והרגליים שלו נסגרות? לא, הוא יותר כזה נשפך על הרצפה, כזה נפרס. וכן. זה ההבדל בין מכונה לאמיתי. שניכם כבר לא ריסטריינד. אין אותה הרגשה, חסר משהו. זהו. מיני תהפוך לך אותו. מרגיש יותר טוב עכשיו? טוב, אוקיי, קודם כל, קודם כל, רק בשביל הספורט, אני אזיז את הספירט של הוואפן שלי ליד העכביש ההוא, ואני אחבוט איתו. מה אתם אומרים, חברים? מה יכול לקרות? חסר לך 5 פיט, זה מה שאני אומר. כן, זה נכון. לא, זה לא נכון. כן, העכביש פה. אז הנה, עוד אחד. הסתכלת על הגופה, לא על החי. נכון, אוקיי, אז עשיתי עוד אחד. זה בדיוק 20 פיט. רגע, אולי תתעלמו מזה? או, נייצ'ר צ'ייף. תתעלמו מזה? בואנה, ספיריטואל וויפן טוב בנייצ'ר. הוא מאוד טוב בנייצ'ר. רק עובד לו. אוקיי. אבל בזבוז של גלגול 16 היית פוגע. שקט, אולי עכשיו זה יהיה יותר טוב. נשר אל טוונטי. 17. 17 מחטיא אותו. 17. רגע, רגע, הוא סלו, אולי זה פגע. לא. נכון. הוא לא סלו, לא. הוא כן סלו. הוא כן סלו! הוא לא עשה את ה... מינוס 2 ב-AC. הוא סלו בזמן סייב? הוא עשה, הוא שאל. כן, אז הוא עוד סלו, 17 לא פוגע.
אוקיי, נהדר. טינג! ולא מזמין. וואו, איזה איסי פאקינג גבוה. הנשק הזה לא יכול לפגוע בכלום, זה מדהים. אבל היי, אתה עושים נזק פוטנציאלי. שחר, אני מזכיר לך שאלדריץ' בלאסט לא עושה כלום וזה פורס דמג', גם שלך פורס דמג'. לא, אבל שלי מחטיא. הוא עושה רצ'ן עליו, כן. לא, כן, האמת זה נכון. טוב, spells, I will just told the dead him. רגע. יפ, אני... והוא ייקח שבע נזק שלם! כן. את כל השבע. יפה, זה התור שלי. You think you're wise? Huh? Tell me. לא. Wise guy. לא, does not think it is wise. ושיר פשוט מתיישבת ישיבה אזרחית כזה. והידיים ככה אומרת, אני לא אוהבת אותם. כן, הוא מקשלב את הידיים. סיימת? אין טרן. אני חושב שהיצור הזה ימשיך להתרכז באבריל. רגע, 3-8. אבריל, נכון. סייב וויזדום. 16 זה מספיק? 16 זה ה-IC. זה ה-DC. לא, ה-DC שלך היה כתוב 17 שחר פעם האחרונה. מה? למה 17? כן, כתוב על הטול דה דה, DC 17. יש לך המילות דה דיוואות, לא? רגע. 8 פלוס 3 וויזדם זה 11, פלוס... איפה פרופישנסי? פלוס 4 פרופישנסי זה 15, למרות 16. כן, למרות 16, בדין דיברנו את זה 16. שוב שינית את הגדרות בצורה מוזרה? לא, למה אתה מאשים אותי כל הזמן? אנשים הוא מאשים אותי בדברים. כי אתה היחיד שנוגע בזה. אתה היחיד שנוגע בזה. אני לא נגעתי לך בדמות אף פעם. כן, אתה כן. בקיצור, 9 נזק כי זה half damage. כן. וזהו. אבריל התקיפה ברקלס, נכון? יפ. So it will reckless back, or something. אוקיי, זה הבלודג'נינג, אז אבריל חוטפת רק חצי, וזה היה קריטי, אז הוא מת! אני מסתכלת עליו, אתם רואים את האיירס אלמנטים מהשף עצמני, אבל הם לא נושמים, אז זה לא הגיוני בעליל. מכיוון שאני משחק עכשיו אסאסינס גרין סינדיקט, אני מתאר לעצמי את מידנייט, עדיין תקועה חצי בתוך האדמה, חצי בחוץ, והיא רואה את הקלו לכיוון אבריל, שורט אותה, אז פשוט תופסת את השני, וקרח. היא תופסת את הקלו של אחד מהגופות ופשוט מתחילה להרביץ לו עם מקרית. אברוס, נראה לי הוא הצליח נגד הלחש שלך. החיים. בסדר, זה הסוף הקרב, זה פחות נורא. טוב, בוא נראה. אנחנו רוצים להתחיל לבדוק את היצורים האלה או שאנחנו... מינט כזה אומרת, אני יכולה את זה ומצביע על אחד מהם. Can I? אם את יכולה לספוג אותו. You are an earth elemental and you are 10 feet tall. This thing is bigger than you. כן. היא שואלת את החבר'ה, אני יכולה אותו? אם את יכולה לסחוב. מה זה אומר? אנחנו צריכים מקום לישון, כאילו, איך תגרי אותו? לא, היא קמה מהחמש לעשר, עולה לה ומתחילה לקפוץ עליו. אתה לא, תקפוץ לו ברום. אז אמרנו לחקור אותו, כאילו חשבתי שזה רוצה לחקור אותו, אבל כאילו רגנר, יש לי כרגע את הדברים שלקחנו שאני צריך לחקור ואלה נראים יותר גדולים, אני לא חושב שאני יכול. אוקיי, אין בעיה, אז רק תנקו אותם פה מהכניסה שלא יפריעו. זה לא משנה, בואו נמשיך כבר, נלך לדבר עם זה. לא, זה נורא מפחיד, למה אני פה? אני רוצה לחזור ליער שלי. אל תדאגי, תחזרי אחר כך. דרך אגב, תגידי, למה הוא לא ישמע את האזעקה שלך? בואי נתחיל להתקדם כבר. אני אוסף אותם לפינה. מה אתה עושה? דוחף אותם לפינה פה. שנייה, משום מה החיבור לא... אתה מוכן להפסיק לזוז רגע? שמה החיבור של הזה לא עבד.
אוקיי, פיין, תישאר עם lopsided spiritual guardians. אתה עורם את כולם בפינה? כן. גם את זה שהתחלתי לקפוץ עליו וסביר להניח נשבר לחתיכות. זה עדיין יצור מאוד עמיד, השריר שלו מאוד קשיח, אבל כן, you break it somehow. אמא, שנדרלה, תסבירי למה הוא לא יכול לשמוע את האזעקה. בואו נתקדם לפני שהלחש של רגנר נגמר. הוא לא מייקונית. מישהו רוצה לעבור על הגופות בדרך? אוקיי, ושיר מטילה על עצמה לבל 5 ארמור אוף אגתיס. אני אעבור על הגופות. מה הקשר? אם זה גם הוא ימות. אם הוא תוקף אותה הוא ימות מזה. כן. בדרך חזרה אני... או, גאד, לא, אני מתרחק, אני מתרחק. המשחק לא רוצה לאפשר לי להטיל את הלחש? אה? אוקיי. לא, עכשיו הוא... פטריה, תהיי מאחוריי בבקשה. אבריל קדימה. לא, פטריה תישארי איפה שאת. אבריל קדימה. אני ושיר שומרים על הפטריה. או, שיר עושה את זה? אוקיי. Go for it. רגע, Armor of Agathys, 5th level, נותן 25 temporary hit points. כן. אוקיי. אבריל, אני רוצה את הראשים של האורב גובלינים, אוקיי? אבריל, תגידי להם משהו בעניין הזה. למה את רוצה את הראשים? בשביל לשים אותם בסק ולזרוק, להרביץ איתו לברייקר. למה? מה הברייקר עשתה לך? אנחנו לא נעשה את זה. אבל אני עדיין רוצה את הכלב, בוא. אבל מידנייט, בואו נחכה עד שאני אשיג מהם גור ואז. מה? קודם כל, בואו נחכה עד שאני אשיג גור של כלב מהאוב גובלינים, ואז תעשי מה שאת רוצה. אתם רואים... לא עובד ככה. אתם רואים איזה אלמנטיאל עושה ככה עם הידיים, כאילו לא קיבל את מה שהוא רוצה? אחרי שיהיה גור, את תוכלי להרביץ לה כמה שאת רוצה. שיר, בוא נגיד שלא ממש חיזקנו את הקשר שלנו איתם אחרי שלא הסכמנו לעזור להם, אני לא חושבת שהם יתנו לך גור. אמרנו להם שאנחנו לא נעזור להם, אמרנו שאנחנו אולי נעזור להם. מישהו עובר על הגופות פה, או... לא יודע, מישהו עובר עליהם? טוב, בוא נעבור... מינאית עושה כזה מסתכלת שאף אחד לא עובר על הגופות, עומדת, תופסת גופה, מתחילה לעשות כאילו לראות אם יש צ'יינג', רואה שלא יוצא כלום, פלאח לקיר, תופסת... אתה יודע מה? בוא רגע נבדוק משהו, תכתוב בצ'אט סלאש אינדי אחד עם רווח ביניהם סלאש? INDI או INDY? INDI, זה קיצור של אינדיבידואל. אגב, יואל INDI אחד. רווח אחד. עשית רווח בין הסלאש לאינדי? זה לא טוב. הוא לא עוזר את הפקודה ככה. רווח בין האינדי לאחד. זה פקודה. It's a macro command. אין לו מושג מה אני רוצה ממנו. You find 26 copper pieces, 16 silver pieces, and 7 electron pieces. נופלים קצרה. יואל. ופשוט ככה, חלק מהדבות נופלים מזה, אני מניח שאתם עושים חיפוש קצר מסביב ומוצאים את זה על האחרים גם. כן, אבל מה שכן, אם... מה שקורה שיואל תיאר שהוא לוקח גופה ורואה שאין כלום והוא זורק את הרצפה ואז הוא בא לגופה אחרת, אז... רגנר פשוט נעמד בין הארס אלמנטל לגופה, כאילו ככה עם ה... נשק עם ה... והמגן ופשוט עומד ככה. אומר, את לא הולכת לעשות את זה שוב. דרך אגב, אני די בטוח שאנחנו לא חסינים מזה, כי לא היה אור במערה והיינו יותר מ-60 פיט ממך. למה? הוא ראה אותנו, לא? הוא ראה אותנו, לא יש דארק ויז'ן, הוא צריך לראות אותנו, לא אנחנו אותו. לא, הוא ראה אותנו, אבל... אבל היינו יותר 60 פיט ממנו. אני לפחות... זה מה שאני רואה. רגע, הוא ראה אותנו שהוא הטיל את זה? אתה ראית אותנו שהטלת את זה? אתה ראית אותנו שהטלת את הלחש ולא כללת אותנו בו, נכון? אתה מדבר על הספירט גארדיאנס? כן. כן. שיר הייתה 85 פיט ממך. שיר לא יכולה להתקרב אליך כרגע. כן, שיר לא יכולה.
לא, אני הייתי יותר קרוב שהוא הטיל את זה ואז ברחתי אחורה. לא, כשאתה היית קרוב זה בסדר. כל מי שהיה 60 פיט ממני כשהטלתי את זה הוא בסדר. אז שיר לא. אוקיי. אז שיר לא יכולה להתקרב, בית אני רוצה לעשות חיפוש קצר פה אם יש פה מעבר סודי. אני אפוק על הקימו. אתה יכול גם פשוט לוותר על זה, וגיל אינבסטיגיישן שק. כן, כן, אני אוותר על הלחש. למה? זה רק שיר בבעיה, שיר שתי רחקים. אתה 10 דקות עם זה. אה, 10 דקות? לא מוותר על זה. רגע, אתה עלתי ביתרון, נכון? גם לא בעד שלום. אתה עובר פה לקירות, אתה לא מוצא שום סיקרט נוט, שום תפר בקיר, נראה כמו קיר. אוקיי. אבריל, גמדי יועד שלך אומר לי דברים, ותוך כדי שהיא מדברת מסתכלת על אבריל, אתה רואה אותה מסתכלת על אבריל, היא מעבירה יד מעליך, כי יש לה ריץ' תופסת את הגופה מאחוריך, ומתחילה. טינג! אתה מקבל טינג. כן, אתה... אני מגלגל. למרות שעם המזל שלי כנראה זה לא יפגע. אגב, זה נראה... אני נותן... הוא מתעלם ממני ומנסה להתעלל בגופות ואני נותן לו מכה, וזה נראה ממש מצחיק, זה פאקינג גמד מול ארס אלמנטל. אוקיי? זה די טבעי התמונה הזו דווקא של... גמד מרביץ לארס אלמנטל. ממש. גמד מכה בסלע, כן. That's by the way a magical weapon. פונג, אני אתן לך מכה ביד כזה שאת מרושה למעלה, אני כזה... פפפ, למעלה. אמרתי לך לא לעשות את זה. או אחרפת גמד. מה? רגנר, אתה מוזמן לעזור לחפש בצורה מכובדת בגופות, וכדי שמידנט לא תעשה את זה בצורה הזאת. בסדר, אבל תשאיר אותה רחק מהגופות. מינאי, תקשיבי. בואי תסתכלי קצת יותר קדימה, בסדר? תשאירי לנו את החיפוש, בסדר? אם יש כל מיני חבלים מטפסים או קושרים, אני רוצה אותם. אין בעיה, זה שלך. זה לא באמת שלך, סתם, אני צוחק, זה באמת שלך, אין לי בעיה, לא אכפת לי. יואל, לא. או דגים, אם אתם רוצים עליהם דגים, גם אותם אני רוצה. אני יודע מה אתה רוצה לעשות ואתה לא תעשה. יואל, לא. אני חושד בך. טוב, אני אעזור להם לחפש בגופות רק בשביל שנסיים את הדבר הזה. כאילו, עשינו את החיפוש, אוקיי? מה עוד? שולחים את מידנייט קדימה, מקבלים דיווח. מידנייט, בוא נעצור פה, נחכה להם. מי שרוצה חיפוש על הגופות, מוזמן לגלגל מדיסן. Can I use guidance? כן? או מורדין, תן לי למצוא שלל על הגופות האלה שאני שקראתי בגרד. אתה לא, אל תשתמש בגיידנס. למה, נכון, זה ריכוז. על הקונצנטריישן. לא. אבל לא השתמשתי עדיין. רק שאלתי אם אני יכול. יואל, רק שאלתי אם אני יכול, עדיין לא השתמשתי בזה, אז לא הלכתי. זה כזה, הכהן, אני צריך לעשות איזה קומיקס כזה, שכהן הולך עם לחש ענק בריכוז כזה, או, סקיל צ'ק, גיידנס, הלחש מתעדף. ממש. לא, אל תעשה את זה. איפה נעלם הפלנר שזימנתי? מדיסן צ'ק אמרת. כן. 17? היה לי פה פלנר, איפה הוא? זה גלגל משהו? כי אני לא ראיתי כלום, אני עוד לא ראה זה יכול להיות יותר מפחיד עם דרואידים שכזה קונסנטריישן ששומר על הפייר אלמנטל באמצע הקבוצה שהוא יהיה אליינס אופס ערן, אמרת שאתה רואה את הגלגולים? לא ראיתי עכשיו אני רואה זה בלי גיידנס כן אתם כולכם מזהים את זה, זה לא נורא קשה הגופות האלו מרוטשות, הן נשרטו, חלקם נקרעו לשניים, יש בחלקם גם פצעי דקירה כאלו ואחרים, עם סוג של הילה, כזה, הילה שרופה סביב הפצע, והם מתים לפחות 10 ימים. Fair enough. כנראה לא נחמדים, אבל לא הגיע להם. אנחנו עדיין בגיים פאוז. כן, נכון. רגע, שנייה. חברים, אני ומידנייט מחכים לכם פה למטה, בואו כבר. אוקיי. הגיים פאוז, אוקיי. הגיים is no longer paused. אוקיי.
דייט! אה, אוקיי, הם באו. וואו, איזה... אנחנו לא אמורים ללכת שמאלה למעלה. God damn it. אנחנו... אהה! מצאתי דייט! רגע, רגע! שיט! בסדר, אתה אמור להיות ליד רגנר לפי ההתקדמות שלכם, לא? אתה אמור לזוז עם הדבר הזה. הדבר הזה לא ממורכז עליי, אני שם לב. נכון, כי אתה זזת כשאני חיברתי אותו, אז סתדר עם לופסיידד כזה מוזר. ערן ביקשתי לך להציק לזוז שחר, והמשכת לזוז. ערן, הנה, אני לא זז, הגיים פאוז. כן, כל הכבוד לך. כולנו נורא גאים בך עכשיו. תודה, תודה. אני רוצה להודות להוריי שהביאו אותי עד הלום. אתם מגיעים למערה נוספת, נפתחת המנהרה למשהו שנראה כמו, כן, לשירן בא לראות את זה, 90 פיט בגובה, ולפניכם עוד ערימת זבל ופסולת מתכת שמטפסת לגובה של 20-30 פיט, ובמקומות מסוימים בערימה הזאת אתם אפילו רואים גופות מרוטשות של רסטמוט. של מה? רסטמוט. רסטמונסטר. רסטמונסטר, אוקיי. מפלצות חלודה. ובחלק, וכשאתם מתקרבים יותר, אתם יכולים לראות שבאמת סוג של על הערמה הזאת ובנוי כחלק ממנה, מה שנראה כמו מבנה שבנוי כולו מהריסות מתכת. אתם יכולים לראות, פה יש דלת. צריך להתקרב עליי רגנר! וזה הכל נראה כמו חתיכות מתכת מרותחות אחת לשנייה בהפ-הזרדלי כזה. טוב, אני הולך לפתוח את הדלת. רגע, יש משהו? רגע. מי שיר פותח הדלת? כן, יש פה שתיים. אוקיי, I think my carefully placed difficult terrain has been wiped in the upgrade. אז כל שטח מתכת פה הוא difficult terrain. אוקיי, ערן, אנחנו שומעים משהו מהדלתות או רואים שיש איזה תזוזה או משהו? לא, הדלתות נראות כמו דלת של בונקר, זה פשוט גוש מתכת עצום עם גלגלת עליו. הבנתי. מיני, אתה יכול... תמשיך. לא, זהו. ערן, דבר, עוד משהו? אוקיי. מיני, אתה יכולה לבדוק באזור לראות אם יש עוד משהו? או לפני ששיר נכנסת? מה היא רוצה לעשות? אני רוצה לראות אם יש פה משהו חי, זה הכל. אתם רואים בעיקר פסולת מתכת. מידנייט באה להתחפר ואז רואה את הברזל וכן. כן, זה לא יעבוד יותר. That will not work this time. טוב, שיר, אז את פותחת את הדלת? אני יכולה לצפוק אם אתם רוצים מרחוק על הדלת. בטיחה שאני אטיל עלייך טאנס? לא, אני חושבת שלא צריך אם זה הבית של זוד. אבל בכל מקרה יש פה מלא דלתות. זוד הוא וילן מסופרמן. זוקס זה הבחור פה. לא, זה זוד, זה האויב של סופרמן ואנחנו הולכים להילחם איתו. זוד זה לא האויב של... רגנר, תפעד! רגנר, תפסיק לנסות להרוג את מלודי. אוקיי, אני עושה משהו אחד, שיר, אני מביא את קלו, ואני רוצה שהוא יישב לידך, בסדר? לא, אני לא מביא את קלו כי הוא ימות בגלל רגנר. לא, רגנר, אם מתקרב אליי, אני ארביץ לו. בגלל זה אמרתי לכם, לא להתרחק יותר מדי חן משהו, צריך לשמור על קבוצה מאוחדת. אוקיי, שיר נעמדת מול הדלת. הדלת היא תכלס... פשוט פלטת מתכת עגולה עצומה, כמעט, 7 פיט בקוטר, ויש גלגל גדול במרכז שלה, ובמרכז הגלגל יש מה שנראה כמו פרצוף של נום מחייך בלי אף. שלום, אני מנסה לראות אם יש אפשרות ללחוץ על האף, האם זה מקוש לדלת, לדפוק. מה זה? איך זה פועל? עשי לו פוק לעיניים. אוקיי, אני מקווה שזה לא ראש חי. טינק. משהו? אין לו שום דבר. היא מנסה להסתכל לראות אם יש משהו באף. טוב, היא מנסה לסובב את זה.
את הגלגל, לראות אם הוא סגור או בכלל. מאחורייך מינה היא מרימה את הגוש ברזל הכי גדול, אווירודינמי שיכולה למצוא. אם יש משהו ברזלי ארוך... מינה, אתה יכול להיות שאני מפרוץ סיוע. אתם רואים את שיר תפוס את הגלגל וכזה קינק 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 קינק? זה לא זז. מינה, אנחנו לא מתחתנים לפרוץ עדיין. כן, אברי, בואי תנסי את לדחוף את זה בכוח, ויסובב. סבבה. אל תשכחי, אם מישהו מנסה לפגוע בי, כואב לו ממש. בך אני לא בטוח שזה אותו הדבר. אז אני אתכופפת לא לפגוע בך. תעשי את זה ברקלס. הגיוני, תתכופפי ואז הוא יפגע בי. אוקיי, אני מנסה לפתוח. סובבי בכוח. כן, תגלגלי אתלטיקס. גיידנס! בריד, בריד. מי עושה גיידנס? אתה לא יכול לעשות גיידנס? לא, תעשה לגיידנס, תעשה לגיידנס, נו. ערן, בגלל ששיר מודעת לכמות הכוח שיש לה, היא מנסה לעזור לה באמצעות עידוד ושלהוב. רגנר מטיל גיידנס. לא, לא. לא, לא מטיל. מה אתה מקשיב ליואל? אתה אמרת שאתה מטיל גיידנס. לא, אני לא. אבל אמרת. מתי? לפני רגע. לא, זה היה יואל אמר את זה. אבל אתה גם אמרת את זה. לא נכון. אז תהיה בטוח מה שאתה אומר לפני שאתה אומר את זה. אני לא אמרתי את זה אבל. אז אני אמרתי שיואל מטיל גיידנס. זה העידוד של... אני מתאר לצ... זה לא מספיק של תתן אדוונטג'. זה עדיין כן. אז אני מדבר לעצמי את אבריל הבאה לדלת, רואה, מתכננת את המנוף שצריכה להניח, שצריכה מניחה רגל על צד אחד, תופסת את הגלגל, והוא נתקע שוב, הוא לא זז. הדבר הזה חזק ועמיד. חזק יותר מאבריל, וואו. חזק יותר מ-25 לפחות. טוב, אני יודע, אני לא יודע מה זה 25, אני יודע רק ש... טוב, תקשיבו, רגע, אמרו שהוא נום זוקס, נכון? כן. היא מסתכלת שהיא כזה, עושה לעצמת פיינר אלוז'ן של הקלסטרון שהיה לנו? לא, נום. ומסתכלת לראות אם זה מתאים לפרצוף על הדלת. שוב, מה? מסתירת... היא עושה מיינר אלוז'ן של הקלסטרון שמצאנו במסתירת האף. היא עושה בנקודה שחורה על האף ומסתכלת לראות אם זה מתאים לראש של הדלת. מישהו יחסית גזעני אולי אומר לך שזה נראה אותו הדבר, אבל מישהו מספיק הבנה לפרצופים של נומים יבין שזה לא בכך אותו אחד. אוקיי. אבריל, שאני ואת נשתגר ביחד ו... אני לא יודעת מה בידנק. רגע, לפני שאנחנו מבזבזים כשפים. כן. מינה היא תופסת את שיר מהצווארון, פשוט מזיזה אותה הצידה. יש לך דלת שם! מוב! יש לך שם דלת! היא מוצאת איזה ברזל, מסתכלת על הדלת, שמה את הברזל על הכתף שנייה, והיא אומרת, אבריל, ביחד? דרך אגב, אתם רוצים קרובר? נזכרתי ש... אדוונטג'. אם זה לא יעבוד, יש לי רעיון לקסם. לא בא לי להשתמש בו כי הוא רמה 5, אז אני מקווה שמה שאתם עושים יעבוד. האמת שאני רציתי לנסות משהו, לראות אם זה יעבוד, אבל... מה אתה רוצה? אני חשבתי... לא, לי יש... אני מייט אובג'קט. אבריל, גלגלי סטרנג צ'ק ביתרון. אני חשבתי... לא יודע, מישהו חשבתי שאולי בגלל שזה עובד על חשמל, אז שוקינג גראס? הם עובדים ביחד. יעזור לפתוח את זה? כי כאילו יזיז איזה משהו חשמלי שם? ארף אלמנטל וברברית משתמשים במנוף כדי לנסות לסובב את זה. רן פאק איט, אני אביא גיידנס. אתה רוצה להרוג את אבריל? את אבריל? אחורה. אני מוריד את הקסם. שכחתם ארבע. אני מוריד את הקסם הזה ומוסיף גיידנס. אוקיי. מידנייט בא לעזור לאבריל. כן. ושכחתם... ערן, ואני מוריד את הקסם הזה ואני מטיל גיידנס. אוקיי, אז זה 20 טבעי פלוס 9, כי זה אתלטיקס, לא סטרנגס, צ'ק. זה 4. פלוס 1 היא 4. פלוס 1 היא 4. אז עכשיו תגיד לי 1 כפול 4. זה 30 מינימום. ואחרי זה, אם זה לא פועל, נבקש. אברוס, יש על זה ארקנה לוק במקרה? אוקיי. אני רוצה אבריל, מידנייט, מלודי ורגנר שגלגלו דקסטריטי סייב. מלודי? אני רחוק אבל. אהלן, נורא.
עושים את הקיר, את הדלת, וכל הקיר נופל. כאילו, מלודי אף פעם, כאילו, בשביל. 19 זה גלגול של מלודי? יפה. כן, אמרת לגלגל למלודי. כן, אבל לא חושב שזה יעזור לה, כי זה עדיין הרבה. אז למה אתה אומר לגלגל? כי בצורך השפעה. אוקיי, אז מלודי חוטפת 19 Thunder Damage, וכל השאר חוטפים 39. אז מה שקורה זה שאבריל ומידנייט ניגשים, ככה רואים את מידנייט באה מלמעלה ככה מחזיקה את הגלגל, ואבריל מלמטה מוכנה למשוך, וביחד קראץ' וממש קוראים את הדלת מהמקום, ואז הדלת מתפוצצת החוצה, אני מניח פוגעת למידנייט בראש כזה טינג פוף, האלמנטל נופל, וההדף מגיע עד רגנר אפילו, ומעיף אותו על knocks him off his feet, כמו הקטע ב-Back to the Future, שהוא מפעיל את המגבירים יותר מדי חזק, אז כולם חוטפים את הנזק הזה כשהדלת די מתפוצצת. אוקיי. זה lightning או thunder? זה משנה לי. זה thunder. אז אני קורא פעמיים. I will take it two of those. Two please. כמה נזק אני אמור לקבל? אתה אמור לקבל חתול. 78. אם אתה לקח פעמיים 78, כן. אז אתה חתול לי מינוס 6. אני מינוס 6, כן. אני חוזר לצורת חתול שלי. אוקיי, תעשה אנטרנספור. כן, אתם רואים את מידנייט פשוט עם כל השיער עומד? כן. הקונספט שלך כבר לא רלוונטי. אוקיי. פעם הבאה, כאילו, השוקינג גרספ לא היה עולה לי כלום, וחשבתי שאולי באמת זה יעבוד, כי חשמל וחשמל, אבל, you know what, fuck it. פעם הבאה, אז עדיף להשתגר דרך הדלת. אני רוצה לנסות את הדברים שלא דורשים מאיתנו. אבל... אתם משאבים, ואז לעבוד על הדברים שדורשים משאבים, ואחר כך לשבור דלתות. אבל בסדר. קחו מזה, זה לא משאיר רושם טוב, חבר'ה, אנחנו באנו לדבר, ואתם פשוט... הייתם מדברים עם מישהו שבא ופצץ לכם את הדלת ואמר, יו, באתי לדבר? דרך אגב, איפה הפטריה שלנו? אבוס, אני מזכיר לך שזה בדיוק מה שאני עשיתי שפרצתם לי לבית? נכון, אבל אנחנו... כאילו, אני מסכים שאנחנו מקסימים, אבל כאילו... אבל, שירי, את רוצה פרצוף? כי מן המרימה את הנום בלי האף ממה שנשאר מהדלת? רגע, איך אני היחיד שקיבל את הנזק? לא, מינה קיבלה 78 דמג' כן, אבל זה לא ירד לך... לא, כל השארים חיים מלאים. כן, שכחתי לקדם אותה, נשאר קצת מאחור. כן, שירה הייתה מאחורי קיר, הרן לא אמר לי לגלגל אפילו. איפה שירה הייתה? אה, לא ראיתי אותה. כן, גם היא חוטפת את זה. אוקיי, אז אני גם מגלגל דקסטריטי סייב, היית אומר? כן, לא שמתי לב אליה. משום מה, פספסתי אותה. מאחורה, פטריה מאחורה. כן, היא מאחורה. אז גם זה כישלון, זה שלושים. אימא ברוס, מסתובב מאחורה. ובוודא שהכל בסדר. כן, אז okay. הפיצוץ הזה נשמע למרחקים, ואתם רואים אפילו את הפטריה כזה, עוד סוגרת את האוזניים שלה וכזה. אמרתי לכם שזה מסוכן. נדבט, אנחנו לא פיצצנו לך את הדלת, אנחנו נכנסנו מלמעלה. מידנייט, לא זה קצת שונה. אנחנו ניסינו לשוח אותה בקנות. רגנר קם על הרגליים, כולו דם וזה. מכאן, אבריל יכולה לראות מה שנראה כמו... חדר, משהו, הוא לא הכי נקי, הוא לא הכי איכותי, למה יש פה סטיירס? This shouldn't be here. והיא רואה מיטה קטנה ליד הקיר, ובתוכה a giant badger, שמסתכל עלייך כזה. חברים, למישהו... אני פונה לפטריה, הוא יכול להיות שהוא ג'יינט בג'ר? הפטריה עומד אחוריך ו... נקה לכם. ערן, שאלה? כן. יכול להיות שהקיר פה הביא לי האף קאבר והפך את ה-16 להצלחה? לא. טוב, אז... זה עובר את זה, מתכת מעבירה תנודות מאוד טוב.
אוקיי, טוב, בואו נתקדם. רגע, לפני שמתקדמים, למישהו יש דרך להתרפא או שאני צריך לבזבז לחשים? רגע, כולם רואים אותם כמו שצריך? אני חושב שלאבריאים לא. כן, אני שלחתי לחש שהשתמשתי בו. זוב אלמנטו. רגע. אני לא מבין, זה כותב ככה את הנזק. מה? אני לא, פשוט כותב את זה בצורה מוזרה. כן, זה גם טנדר כתוב, אפור לפעול, סבבה. לא, כי לא ראיתי בדינדי ביות כותב לי טנדר, ופה לא מוצא שכותב, הוא לא כותב טנדר פה. אני חושב שבדינדי ביות הטנדר הוא הדמג' הסטנדרטי, כשאין דמג' קבוע. לא, הטריגר כתוב של טנדר לאבזורב אלמנטס בדינדי ביות, זה לא ב... פה הוא לא כותב טנדר, פה הוא כותב אסיס כל פייר לייפ. Uses the damage type of the triggered attacks. You have resistance to the triggering damage type. Also, blah, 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 blah. אני מדבר על הטריגר. כן. הטריגר כתוב שונה. פה הוא כותב פויזן, ובדין דיביונד הוא לא כותב פויזן, אבל הוא כן כותב טנדר במקום פויזן. זה כאילו, יש לי בגרסאות. נכון, זה... אין לי רגע להיות בטוח שאני קורא זה כמו שצריך. D&D Beyond, Absorb, F. טוב, בזמן שאתה בודק את זה, פשוט רואים לשאול אתכם אם יש למישהו דרך של ריפוי, או שאני צריך לבזבז קסם בשביל... אני אלך עם מה שכתוב ב-D&D Beyond, וכן, Thunder תופס, Poison לא. אוקיי, שיר אומרת, יש לי ריפוי למקרה חירום בלבד, עדיף שתשתמש בשלך. אוקיי. רגע, רגע, איתנאית. איתנאית מוציאה, מה המצב שאני באמת? אתה חטפת 6, לא התקנת. כן. לא, אבל מבחינת... מידה מוציאה 6 בריז, אוכלת אותם, אתה רוצה? אני... אני מסתכל עליה בחשד ואני אומר, אני אשמח. אוקיי, כמה אתה רוצה? הנה... כמה שאת יכולה להרשות לעצמך, אם לא, אני פשוט אתרפא עם הקסם שלי. יש לי עליי כרגע, אני אגיד לך כמה? 90! הנה 90! יש לי רק 90 ברינס. אז כמה אתה רוצה? אוקיי. תסתכל בצ'אט, תסתכל בצ'אט, זה כתוב שם החישוב. מה, אני לא עשיתי כלום. 76, כן. 76, כן. אותו דבר, שחר. יהיה אותו דבר בדיוק. Just check your calculation by doing the same thing exactly. Exactly. אני אגלגל, אחד ועוד שתיים, שלוש, אוקיי, הכל בסדר. לא, כי אני אגלגל, לא אתה. שכחתי לציין, אתם רואים שמתחת לג'יינט בג'ר הוא מחזיק איזשהו צעצוע כזה, סטאפט טוי, שהוא מחבק אליו. מינאית, יש לך את היכולת לדבר עם חיות היום? I will check. בכל מקרה, אני לא מנתקש שבואו נשב פה ונחכה עד שהבעלים יבוא לבדוק מה זה הרעש. שמישהו יהיה נחמד ויביא אוכל לחיה. אוקיי. חכו רגע. מידנייט מתקרבת למרחק שאין לי שמץ, כי הוא לא כתוב לי. איזה לחש. אני מעל פרנצ'יפ. רגע, זה הביאה לי את ה-76? כן. קול, תנק יו. 30 פיט. היא מתקרבת אליו ל-30 פיט. או בערך. ומטילה עליו. רגע, מטילה עליו. אתם עומדים על השולחן, רק שתדעו. בסדר. אני מעל פרנצ'יפ. You mean it no harm, choose a beast that you can see within range. Intelligence is 4 or higher, the spell fails. Let me just check the badger. Okay, you're good. Otherwise the beast must succeed on the wisdom saving throw or be charmed. It is charmed. אז מי זה מתקרבת אליו ככה, זרקת לו חתיכת בייקון או משהו והוא כזה. מידנייט מתקרבת אליו הלאה ועושה לו...
הוא קצת מתמסר לליטוף ולגירות ויכול לראות מכאן שהוא מחזיק טוב, אם כולם נכנסים, בסדר, תחכו רגע יש לו איזשהו טדי בר כזה שהוא מחזיק ואולי קצת לאס מתישהו אני פשוט לא מוצא את הסמור שלי ואני הבנתי אותו הוא נמצא מתחת לג'יינט היינה אוקיי וערן, אני לא יכול למחוק את מלודי אני משום מה לא יכול למחוק את הטוקן של מלודי אוקיי כן, אז מה יש בחדר הזה? בואו נדבר רגע על מה יש בחדר הזה פה אתם רואים מה שנראה כמו מיטה, אבל היא לא באמת מוכנה לשינה. יותר מזרון רעוע. פה יש כמה שולחנות. מה שנראה כמו אסלה. גם לא נראית מושקעת יותר מדי. יש וילון קטן שמכסה אותה. ופה יש איזשהו מטבח, גם הוא... מלוכלך מאוד, הקיר מלא בכלים מלוכלכים. פה יש קשת אבן עצומה שקועה בקיר, בקיר של המערה. ופה יש משנה כמו כספת קטנה. איפה כספת קטנה? פה. וכמובן יש פה יציאה לאיזשהו חדר אחר. אוקיי. אז יש לנו כספת לפרוץ, בלי גנב. יש לנו גמד עם פטיש, זה בסדר. הוא נפח, הוא פשוט... פעם אחרונה שהלכנו עם גמד עם פטיש, הלך לו משהו, אבל בסדר. הוא נפח וזו כספת ממתכת. סדר. יש לך במקרה קסם שמחמם את המתכת, ואז ממש מקרר אותה? שמעתי שזה עושה מלא נזק. קודם כל, אני מאמין שהקסם הזה הוא קונצנטריישן. מעבר לזה אפשר להטיל אולי אנימייט אובג'קט ופשוט לבקש מהקצפת להיפתח, אבל... זה יכול להיות רעי מעניין למען האמת. אבל השאלה היא האם אנחנו רוצים לעשות זה. חשבתי שאתם רוצים לדבר איתו. כרגע די פרצנו לו לבית ועכשיו אנחנו עומדים לפרוץ לו לקצפת. אז... אני רק מוגר פה, אז כאילו... לא יודע, זה נראה לי נטוש. כן. תנו לי רגע 10 דקות להטיל דטקט מג'יק. בסדר? אוקיי, בזמן שאתה מטיל את זה, אני אומר, זה לא נראה שהבית נטוש, גם יש כאן חיית מחמד, מה את חושבת, אבריל? יש חיית מחמד, זה לא אומר שנטוש. שיר מתקרבת לקשת הגדולה הזאת מאבן, וכצפוי, זה נראה כמו אחד מהשערים של הלסטר, ומצד, משני צדים של הקשת, בתוך לבנים, בערך בגובה קצת נמוך מכתפיים של בן אדם ממוצע, יש חורים גדולים באבן, יש חור גדול באבן, מספיק בשביל לדחוף את היד פנימה אם אתם רוצים, ומעל כל חור יש תחרית של כזה כפפה גדולה מברזל, וזה בבירור, לפי איך שזה מוחזק, מימין זו כפפה ימנית, ומשמאל זו כפפה שמאלית. זה גדול מדי כדי לעמוד ככה. מה? זה גדול מדי בשביל לעמוד ככה. לא, אי אפשר בן אדם אחד שעשה את שניהם. אוקיי. טוב. אז בינתיים אבריל בא להגיד משהו. רגע, אבריל... אז לא, רציתי להסתכל על הקשת, אבל... זה היה שבדיוק בחנה אותה. רגנר. בוא תעזור לי, אנחנו שניים היחידים שמשוריינים פה, ושיר לוקח את היד שלה עם הקופת מתכת ועד מתחשמל. זה כזה מהמוזיאון המדע שכולם נוגעים, ואז מישהו נוגע בכדור פלזמה ומביא חשמל על כולם, זה בדיוק כזה. אני מכניסה את יד ימין, אתה מכניס את יד שמאל, אוקיי? אוקיי. סגור, כמו שיש בציור. תכניס, תוך החור. רגע, אלן תגיד לי שזה כמו הגוני שהם הולכים לאבד את היד עכשיו. כאילו אנחנו עם שריון אדמנטייט, זה לא סביר.
אני כל כך רואה את המלכודת של הכדור מיגוניס פוגע לך בשריון ונתקע שם, כי הוא לא בנוי לזה. אתם מבינים שזה יכול לשגר אתכם למקום שאתם לא רוצים להיכנס אליו. וזה גם שורף דברים, אז כאילו תתרחקו מהשאר. אבל, טוב. שכחתי לציין, זה חשוב מאוד. זה נראה שיש, באמת, שתי כפפות גדולות מברזל מחוברות לקייסטון של, של הקשת הזאת. בוא ניקח את הכפפות. עשית היה. שיר כזה שולחת מייג' הנד להפיל כפפה אחת ותופס אותה. אם זה נופל. לא זאת. אבריל, אני צריכה כוח. בינתיים מידנייט היא מסתכלת על הייצור הזה ונותנת לו ברי. מה המצב של החיה הזאת? היא נטושה... רגע, כתוב לי פה שריפית את אחד הסקלדרס שלי. אין לי מושג למה. אתה עשית כנראה טארגט עליו כשטלת גודברי. המצב של החיה הזאת מורעבת או היא נראית טוב? היא לא מורעבת, מהפרווה שלה קצת מלוכלכת. It has seen better days, אבל לא נראה שמתעללים בה, זאת אומרת היא אוכלת. אוקיי. מי את אומרת לכם? אם גירית מאוד גדולה, הרבה יותר גדולה ממני, מתחילה לרוץ במעגלים בפחד, זה אני מנסה לעשות אמבטיה, תתעלמו. אוקיי. בכל מקרה, רגנר אז אומר, אבריל, אז מה את חושבת על זה? אם אנחנו נשדול את הכספת, רוב הסיכויים הסיכוי למסע ומתן כנראה ילך לפח, אבל בחירה שלך, מה את חושבת? שנראה כרגע זה לא כזה סיכוי כבר. אבריל! רגע, אז... מידנייט, זה לא נראה כאילו שהגירית נמצאת פה לבד הרבה זמן, נכון? לא, היא... ששם בתיה, והיא מסתכלת על הגירית שמנסה למנוע ממנה לברוח ממנה, כאילו? לא נראה שהיא מנסה לברוח, זאת אומרת, היא אכלת אותה, אז למה שתברח? היא גם also charmed. כן. היא משוכנעת שאתם בסדר, כמו... היא אולי כמו הכלב הזה שמשאירים כשר מחוץ לסופר, אבל... היא יודעת ש... you're not the person, the feeding person, אבל you're nice. אוקיי, אז יש מצב שהוא יגיע בקרוב, כאילו נראה שהוא עדיין גר פה. אז לפני שנהרוס לו דברים בבית, בוא ניתן לזה. יכול להיות שהוא לא, הוא צריך מנקה בבית, אבל הוא עדיין חי פה, כאילו הוא כנראה יחזור כשהוא יסיים את הסיבוב שלו בחוץ. בואו לא נהרוס לו דברים בינתיים. מי נהיית מזדקפת למה שאבריל אומרת? רואים למה המציא אותי? זה בדיוק התפקיד של מידנייט במבנה הקודם. אני חושב שתפסתי את הנקודה, אבל של החתולה, אבל את שלך לא. אז אפשר סתם מסתובב, נו. אוקיי, אז אבריל, את יכולה לעזור להוריד את הכפפות מלמעלה או משהו? לראות אם זה זז בכלל? זה גבוה לי? בוא ננסה להוציא את זה בעדינות, אני לא רוצה לגרום לאיזשהו נזק, לא לכפפה ולא לקיר. אוקיי, אז בוא. בוא לי. איך את מתכוונת לעשות את זה? היא בולטת החוצה שאני יכולה להחזיק ולמשוך? זה נראה כאילו הן דבוקות, או איכשהו משהו מחזיק אותן שם, את לא רואה מנגנון מכאן. אבל את ראית את שיר מנסה לשלח את המייג'הנד, מנסה לתפוס אותם, והמייג'הנד לא חזקה מספיק בשביל לשחרר מה שזה לא יהיה. אני יודע, דאץ, תריבי אותי למעלה. אוקיי, נרמת שיר. ושיר מנסה כזה להכניס את הידיים שלה לתוך הכפפות ואז למשוך אותה. אבריל is mechanically 5 feet tall and שיר is mechanically 5 feet tall. This is still 5 feet above your head. אוקיי.
רגנר, תעזור, תצטרף למגדל. אוקיי, אוקיי, אני רוצה, אם רגנר עושה את זה, אני רוצה מרגנר אתלטיקס, מאבריל אקרובטיקס, ומשיר גם אקרובטיקס. גיידנס על עצמי. האש מסתכל כזה מלמעלה, רגע, מה? Help me lift these two idiots so they can get to the gauntlet. מגן אברוס ברין וכזה, this is going to be hilarious, כך. אילו, אברין משאיר. ואת אברוס כזה תוך כדי קורא בספר שלו כאו. אז שיר עומדת על הכתפיים של אבריל, אני מניח ככה, לא אפילו נשענות על הקיר בשביל היציבות, ואז רגנר בא מתחת להרים את אבריל וכזה. לא, לא להרים את אבריל, לנסות לטפס. מה לטפס? שיר לא מצליח להרים את המשקל שלך. להרים, אוקיי, להרים את שניהם. שור. שור, אני רוצה לבקש, שיר מחזיקה במייג' הנד שלה בשביל יציבות. זה לא באמת עוזר. אין לב אחד מכם מטאטא. אז רגנר מנסה להרים את אבריל כזה, ואתה מרגיש שאם אתה תתאמץ עוד קצת, you'll get a hernia, אבל לא גלגלת אחד טבעי, אז אתה לא שם. יופי, אברין גרית, אתה מכיר את הפסד הזה של שלושה קופים? אחד לא מסתכל, אחד לא שומע ואחד לא מדבר? תודה. הגרית מסתכלת עלייך? וכזה ככה סנגלס על הברך שלך וממשיכה לאכול את מה שאת נותנת לו. אבריל, אין לך מצטה, אני אומר, מעופף, ואני אומר שאני מוריד אותך בחזרה. And how would you know that? השתמשה בו, אני ראיתי את זה. כן? אל תוריד אותי עדיין, שיר מנסה עדיין למשוך את הזה. כן, אני חושב שעדיף אולי שפשוט תלכי עם המצטה וזה יהיה קצת יותר נכון. אל תסבוס, מה אתה עושה? הוא הצליח להגיד את החולה שלי בדבר כבר. לא. אני אטפל בזה, מידנד מגיעה, עושה לרגע, תירגע, תירגע. ואז היא מסתכלת על אבריל ועל שיר וכזה, This is easy. מוציא את כל הציפורניים. אוקיי. אז כן, זה בנוי מאבנים אחת על השנייה, אז אין בעיה למצוא מקום לתפוס ציפורניים. ואת מגיעה למעלה, יש מה שנראה כמו שתי כפפות מתכת, רייטי אנד לפטי. לא, היא מטפסת על האם. היא מטפסת על האם עם כל הציפורניים. אוקיי. אני אגיד שמידת לא שוקלת מספיק בשביל להוות איום לאבריל, אבל שיר את הגלגלי אקרובטיקס. אוקיי, סליחה לשמור על יציבות, למידת יש מהירות טיפוס, זה לא נורא משנה. ואת מגיעה למעלה, יש כפפות, נראה שהן מחוברות לקיסטון. זה לא חן, אני מסתדר. אני מתיישב בין הכפפות, מסתכל על הכפפות. מה אנחנו אמורים לעשות עם השטות הזאת? אוקיי, כשאני שואל את הכפפות, את יכולה לראות את המנגנון שמחזיק אותם, וזה נראה כאילו בלוק קטן של ברזל שבולט מהאבן, פשוט מחובר אליהן בצורה כלשהי. תראה איך מוציא נתן. לא נראה לי אמור לצאת. אוקיי. אפשר, ערן, לנסות להבין איך הדבר הזה בנוי ואיך אמורים להוציא זה? Because, you know, I'm a dwarf and I'm also a smith and I'm also an archaeologic, you know. האם מידת מסבירה לך מה היא רואה? מידת מסתכלת על הדברים האלה, שולפת מהתיק של אתה, Warp of Climbing, שמה אותם על זה ואומרת, ביי, אוקיי, אז רק נראה ככה, יכול לטפס גם Warp of Climbing עוזר לו, כשמידת מחברת אותו, וסוג של אומרת את ה... מילת מפתח שלו, של הקליימינג, אתה רואה אותו ככה מסתחרר קצת ומסתרך לקשרים לאורך שלו, כדי שתוכל לטפס אותו בקלות. נראה שהוא תלוי באוויר כזה? לא, בשביל שהוא צריך להחזיק על משהו, אז אני מניח ששם אותו לאחת הכפפות. כן, על מה שמחבר את הכפפות. אז אתה מטפס עליו ואתה רואה שבאמת יש לח מתכת. עולט מהאבן כנראה, הוא מושקע בפנים, אתה לא יודע כמה עמוק, והוא מחובר לכל כפפה, יש אחד כזה לכל כפפה, וזה נראה כאילו משהו, שהן מרותחות לזה. מה זה נראה? זה נראה שהכפפות מרותחות לדבר הזה. אוקיי. כן, זה לא נראה שאמורים להוציא את הכפפות האלה, הן מרותחות לשם. ויש שם איזה משהו ללחוץ עליו? אה?
יש משהו בתוך הכפפות? אתה יכול להכניס את הידיים לכפפות לראות, או שאתה רוצה ש... בוא נראה, אני יכול להכניס את הידיים לכפפות? אחד אחד, כן. אז אתה יכול ככה להכניס את היד לכפפה אחת, וזה מרגיש מתאים. זאת אומרת, זה לא חפץ קסום או משהו, אבל... you can walk it. אוקיי, והשנייה? אותו דבר. אוקיי, וכששתיים שם זה לא עושה כלום? לא. זה אמר אחד בכל פעם, אתה יכול. כי תחשב על זה שהכפפות ככה, ובמרחק מסוים אז אתה צריך קצת לבוא לפה, כדי להכניס את זה לצד אחד, קצת לבוא לשם, ותכניס את זה לצד השני. תנסה לסגור את שתיהן. אוקיי, אני מסוגר אחת, ואז אני אנסה ללכת ולסגור את השנייה. בלי יד בפנים, לא מנסים שרוס גרות. ומישהו פאקינג יעלה למעלה ויסגור את הכפפה! אדריל, אדריל, תשימי אותי קרובה לחבל. סבבה. יד שנייה. אוקיי, אז שניכם מכניסים יד אחד לכל אחד, ו... זה פשוט מרגיש כמו גונטלט נחמד כזה ששמים על היד של הגנה. ערן, איך אמרת תמונה מול השאר נראית של מישהו שעושה מה? אין תמונה. אז מה אמרת שיש כפפות סגורות כאילו בה? שיש את הכפפות שמחוברות מרותחות לקיסטון, לאבן מפתח של השאר, ובכל צד של השאר יש בערך בגובה כתפיים של בן אדם ממוצע, שזה אני מניח כאן לגמד, חור באבן. חור באבן שאין בו כלום? נראה עמוק. בוא נחזור לחור. ואבריד. כן. זה היה יותר כיף מלהשתמש במטאטה, נכון? לגמרי, רוצה לרדת עכשיו? כן. סבבה, מורידה אותה. טוב, וקדימה, לך לחור שלך. טוב, בכל מקרה. כששיר מתחילה לרדת בחבל, מיני מסכנת ואומרת את הפקודה לחבל להתרפות? להרפות. להרפות? כן, אז הוא מרפא ואפילו נופל לרצפה ונשרח בצורה מושלמת לכריכת החבל. שיר תנסה ליפול בפדום כזה, של הטנק, כמו בסרטים וציירים. טנק. מה? לא הבנתי. כמו שיש בסרטי הצעירים שהם נופלים כזה ו... טונק. טוב, נראה לי ניתן 10 דקות לאברוס לסיים את הדיטקט מג'יק שלו. אוקיי, אוקיי, מבחינת דיטקט מג'יק, הקשת בבירור סומה, קונג'וריישן. זה נשמע לך מאוד הגיוני, קונג'וריישן is the school of teleportation. וזהו. אוקיי. ואתה רואה את השאריות של אבוקיישן על הדלת, שכבר לא נמצאת שם. אתה יכול לראות את הסמלים, את הרונות השרופות שמקיפות את הדלת. אוקיי. משהו מעניין? מרגיש לי שכל המקום הזה היה כספת. אתה יודע מה? גלגל ארקנה צ'ק. אוקיי. אין לי שום בעיה. 16 לא מספיק, נכון? 16... למה לא קישרתי את השם של הדבר הזה? It is... לא, 16 זה מספיק. זה גליף אוף וורדינג. אובייסלי. כן, רק לעשות זה. כן, אני אגיד כאילו, כן, היה גליף אוף וורדינג על הדלת. ברור לי שהשער הזה קסום, אתם רוצים שאני אבדוק איך לפתוח אותו? אם אתה עושה אידנטיפיי על שער. זה עובד, בדק, זה כבר הוכחנו את זה. אוקיי. אז פועל? אוקיי, אני החלטתי בשביל שזה לא יהיה We have the spell that solves everything. אז אתה מקבל, כל מה שאתה מטיל Identify או Legend Lore או כל דבר כזה או Augury או כל דברים כאלו, אתה מקבל סניפטס ואתה צריך לעשות את זה כמה פעמים כדי לקבל את הכל. אתה הולך להטיל Identify על השאר? כן, אני הולך להטיל Identify על השאר. אוקיי, עוד 10 דקות אתה קולט שזה אכן שער טלפורטציה והוא מוביל למעלה. אתה קולט את ה... קשה לך לעקוב אחרי... זאת אומרת, הוא בבירור מחבר שני נקודות בחלל. קשה לך לדעת בדיוק איפה הנקודה השנייה שלו, זה beyond your reach, אבל זה אפשר למעלה. שחר! הגבוהה יותר זה אומר שזה כאילו קומה 13 ומטה. לא קומה 13 ומעלה. מספרית, כן. מספרית, כן.
אוקיי, רק... רק כדי לוודא שאנחנו בתורות. ואתה יודע מה? בגלל שזה, it's pretty much obvious. You need those gauntlets in those holes to open that gate. Yep. Those gauntlets, not enough, not other. אבל אמרת שהן מרותחות. נכון. ואנחנו... מה בדיוק הקטע בכפפה שמרותח לשם? פשוט הגב שלהם. הגב שלהם. הרי זה גונטלט, זה בנוי מכמה לוחות מתכת על גבי שרבול של אור וקצת ריבועים בפנים, אז לאחד הולכת מתכת, זה פשוט מרותח. One minute, please. What are you gonna do? הוא הולך להביא את הפלייט שלו. את המה? את הפלייט. את הפלייט? פלייט ארבו. למה? כדי להראות איך נראית גונטלט. אוקיי. אנחנו מאמינים גם בהדגמות חיות לצופים שלנו. סבבה, אני בעד. לגמרי. טוב, אז... אני אומר להם את זה. אז... איך שוברים ריתוך? אתה הנפח פה... כן, האמת היא שיש לנו נפח, אז כאילו... נפח. איך שוברים ריתוך? למען האמת, כן, אתה לא צריך אפילו לגלגל על זה, אתה יודע ש... אם תחמם את זה מספיק, זה יעבוד, אבל צריך לעשות בזהירות, כי אתה עלול להתיך את הגוטלט. ואם מספיק, תלוי באיכות הריתוך, אם מספיק כוח, אתה יכול פשוט לקרוא את זה. אבל גם, זה עלול לגרום נזק, תלוי איך אתה עושה את זה. Sure, I will cast hit metal upon... לא, רגע, חכה, לפני hit metal, בוא נעשה עם אש, סתם אש, ואז נתקדם להיט מטל. But I have this cool spell! זה כפפת אור, ובצד השני יש מתכת. אני מדמיין לעצמי שהכפפות האלו הן קצת ארוכות, מגיעות על כל האמה, אולי אפילו עם קצת בונוס בשביל להגן על המרפק, ואולי קצת יותר מתכת, אבל בעיקרון דומה. זה מגיע לדמה. אז נראה את הכל. כן, אז כזה. זה נראה ממש כואב עם מרביצים. בכל מקרה... זה מאוד כיף להרביץ עם זה. זה עצמי. אוקיי, אז... תשתמש באש, בחיית, לפני שאתה מתחיל עם היט מטל. פיין. בוא נראה אם יש אפשר. אבל אתה צריך להחזיק את זה כדי למשוך, אז בוא אל תכאיב לעצמך, גם אם אתה חסין לאש. לא חסין. אתה עמיד לאש. ואני אעזור לך לעשות את הכבשן הזמני. תגיד מה לעשות. קדימה. אוקיי, אני צריך לפידים. אברוס מתרחק. לפידים. אוקיי, אני גם... זה נראה? כן, אני אציין את זה כי אתם אמורים לדעת את זה, שכל מי שלא צריך להתעסק עם השאר, כדאי שישמור מרחק. יפ. אין לי לפידים, אבל יש לי שמן. שמן זה גם טוב, אפשר לשמן, אני מראה לך כאילו איפה לשמן כאילו את ה... זה רע שאני פשוט לוקח את השמן. יש לי טורץ', יש לי טורץ'. או, מעולה. יש לך שניים? יש לי תשע. מה התוכנית שלנו? לשרוף את זה? לא, אנחנו צריכים לחמם את זה כדי לנתק את זה. כדי להוריד את שלהם. כדי שיהיה יותר קל להוציא אותם. זה מרותח. טוב, אז אני מדליק את השני לפידים של אברוס, אני אומר לשיר להדליק. לא, אתם תשרפו את הכפפות. הבסיס של הדבר הזה זה אור. אוקיי. אם הם מחממים את זה מהצד של המתכת. טוב, אז היט... האור יצרף. טוב, היט מטל, יאללה, נו, זה הדרך הכי מדויקת. לא, היט מטל גם ישרוף את הצד הזה. רגע, אז מה עם מסור? רגע, שנייה. יש לנו מסור בתוך הבור. ערן שאלה. הדבר הזה מיועד שיפתחו אותו. קודם כל, אברוס, האם הכפפות קסומות? כפפות לא קסומות, נכון? לא, אתה לא רואה שהכפפות קסומות. אברין! בוא עם אבי מפלצת חלודה ומינה מתחילה לרוץ החוצה. לא, מינה! ערן שאלה. נגיד לטובת הצופים, שיש להם את הפתרון לדבר הזה. אפילו רואים אותו בטוקן שלהם. השאלה אם יצליחו להבין שאברי יכולה פשוט לעשות את זה. יש לי רעיון מה לעשות, לא בטוח שזה יעבוד. ערן? כן. אם אני אטיל אנימייט אובג'קט על הכפפות, האם יכולות פשוט להתנתק מהקיר? גלגל אינטליג'נס. אוו
גיידנס. רגע, רגע, אברוס, יש לך היום פאבריקייט? אוקיי, החוקים שלי לגבי גיידנס זה אם אתה יכול לצפות את זה קורה, אם אתה עושה משהו אקטיבי שאתה יודע שאתה הולך לעשות אותו, אז אתה יכול להגיד, אני הולך להתאמץ, give me guidance. אם לא, אז לא. אוקיי, אבל אני יודע שאני הולך לחשוב על... לשאלתך שיר לא, החלפתי את זה במשהו אחר. יש או סנדינג או פאבריקייט. אתם לא יכולים לקחת את שניהם, תחליטו, או סנדינג או פאבריקייט. בטח, אם תכנים את אובג'קט הכפות יעשו מה שאתה רוצה. אוקיי, אני חושב שאני יכול להטיל על זה אנימייט אובג'קט ולא... אני לא בעד כל כך האנימייט אובג'קט. בוא ננסה למצוא את השיטה שלא דורש מאיתנו כסף רמה 5. לפני שאנחנו עושים אנימייט אובג'קט, בוא נעשה דברים מדרגה 4 ומטה. בוא נעשה את הקסמים בדרגה יותר נמוכה, ואז... יש לי קרובר. או, רגע, יש לי רעיון. יש לי רעיון, חכו רגע. לא, אבל... שיר, פאבריקייט? פעם קודמת. יש לי פאבריקייט. יש לך פאבריקייט? כן. לא, קסם רמה 4. בבקשה, ירדנו רמה. כל הכבוד. אוקיי. אוקיי, בוא נחשוב רגע על עוד משהו. דרך אגב, עברו 20 דקות והבעלים לא חוזר עדיין, אז כאילו... רק הערה לשיר, כאילו. שאירה, בוא נחכה לבעלים. אז זה כנראה לא הבית שלו. אמרתי, זה נראה נטוש. זה לא נראה נטוש, יש כאן בעל חיים. יש כאן בו בעל חיים אחד שנראה בסדר, יופי. אז גם אני יכול לבוא פעם ביום לתת לו אוכל וללכת. זה לא אומר שהמקום הוא פאקינג נטוש. אם יש... סליחה, אם יש לך פאבריקייט, עדיף לתקן את הדלת. נכון. זה יכול להיות מעניין. למה שנתקן את הדלת שלקח לנו הרבה מאוד זמן לפתוח אותה? א', כי שברנו אותה ויחסו עלינו, ב', המקום הזה יש לו, למיטב ידיעתנו, שתי כניסות, סך הכל. אני ראיתי שזה הרבה דלתות. אוקיי, אבל לפי המפה שלכם, אתם ראיתם שתי דלתות. אחת פה ואחת פה. שיר. הגט פה, זה אומר שבשנייה שנוכל לפתוח אותו... כן, שיר שלך את מלודי וראתה את הדלתות. נוכל ללכת מפה, זה אומר שזה הנקודת שינה שלנו. אז בוא נעשה את זה בטוח. אז עדיף שיהיה לנו דלת חדשה שם. לא עדיף שנעשה את הדלת ברגע שנלך לישון ולא לבטבט לך שאתה בינתיים? עקרונית, עם פאבריקייט, אברוס יכול גם פשוט לקחת חומר מהקירות בתכת ופשוט ליצור קיר במקום הדלת. כן, אבל אנחנו לא רוצים... אבל זה לא אברוס, זה... יש פה מספיק מתכת. כן, יש כאן מספיק מתכת. עם פאבריקייט אתה גם יכול לפתוח את הכספת. רגע, פאבריקייט זה דומיין ספייר שלך? כן. כדי שכן. אגב, ערן... לא לקח פאבריקייט יותר בחיים. ערן... מנדינג אני מניח יותר מדי חלש לתקן את הדלת, נכון? אתה צריך לעבוד כמה שעות טובות אם אתה רוצה שמנדינג יתקן את הדלת. לא. אבל מה שכן אפשר להרוס את הכספת ואז לעשות מנדינג אם אנחנו רוצים לפתוח אותה. עזוב את הכספת! אתה... אני אמר... לא אמרתי... תתו שם! מה זה משנה אם נפתח את הכספת? לא אמרת שאנחנו לא שוברים את הכספת? אמרנו שאנחנו לא, אני רק אומר שאני יכול לעשות את זה אם נעשה את זה, תרגעו! הש! ואם צריך לפתוח כספת, יש את ה... יש את ה... מלקוש מזה... טוב, אני עושה פאבריקייט לכפפות, יאללה. אוקיי, אז אוקיי, בעשר דקות האלה, מה זה? אוקיי. תן לי רגע לראות את זה, כן זה עוד רגע לראות את זה ככה, פשוט מטיל את זה, בלי ספל סלוט, ואז אנחנו רואים את זה. מה אמרת יואל? רק תנתק אותם יקיר, זה הכל. הפאבריקייטס, תשמיד את הריתוך, תוציא בשביל את החומר. אוקיי, שור, למרות שאני מניח ש... אני פשוט יכול ליצור כאלה חדשות, אבל שור. אתה גם יכול, מבחינת הדרישות של הלחש ומה שאתה יכול לעשות עם זה, אתה יכול להעריך ששני הבלוקים האלו ביחד הם בערך קילו של מתכת. של הברזל או פלדה. רגע, הוא יכול להתרכז לעשות את זה ואז משהו נוסף עם אותו לחש? כן, או... אני...
הלחש מחזיק... לא, הלחש... הקאסטינג טיים. זהו, הקאסטינג טיים הוא 10 דקות, הלחש עצמו הוא של אינסטנטניוס. כן, זה בגלל שאתה משקיע את 10 דקות ב-to meld the stuff, ואומר, יורדן, יורדן. אגב, אתם יודעים ש... יש רעיון, אנחנו נבנה את הדלת ונשתמש בה חלק שתופס את הכפפות לבנות את הדלת, ואז גם וגם. אתם יודעים שאני גם יכול ליצור לנו כפפות חדשות בלי צורך להוריד את הכפפות הקיימות. הטווח הזה הוא 120 פיט, אתה יכול להשתמש בכל חומר up to a 10 foot cube מהמתכת שנמצאת סביבך. אז אתה רוצה לתפור מהמתכת מהריתוך ותבנה איתם את הדלת, ואז תפתור לנו כבר את הדלת ותשחרר את הכפפות. למה? יש פה מספיק מלא מתכת בחוץ, להשתמש בה גם למתכת. שאין איתם. הקירות של המקום הזה? כולל הבלוק הזה כאן במרכז, העמוד שמחזיק את התקרה, זה הכל פשוט מתכת סקראפ מטל מוחזק ומרותח. כן, המטרה היא לא מאיפה להשיג את החומר, המטרה היא להשתמש בחומר אחד, לפתור את בעיה אחת, ולהשתמש בבעיה הזאת ולפתור את הבעיה השנייה. כן, רגע, חייב רק חומר אחד? You can fabricate a large or smaller object within a 10 foot cube, given a sufficient quantity of raw material, metal, stone, or another mineral substance, the fabricated object can no larger than medium. אהה. מתכת יכול להיות מדיום. אוקיי, אבל הכפפות אמרת שהם גם אור. כן. איך שאני מפרש את זה, זה בגלל שזה לחש אמור להיות יצירתי, אז אני לא חושב שאתה מוגבל לסוג אחד מסוים של חומר, אבל אם אתה כולל חומר מורכב, כמו מתכת ומינרלים, אז אתה יכול ליצור רק medium objects. מה? למה? כי ככה. למה אתה מסתבר? באמת. כי אני רוצה רגע להבין משהו. אוקיי, אז ברמה קוראית, האם אני צריך אור כדי ליצור את הכפפות האלה? למה אתה רוצה ליצור את הכפפות האלו? כי אז אני יכול שיהיה לנו העתק של זה, בלי להוריד את זה מהקיר. תיקח את הברזל שמרתך אותם לקיר, תבנה איתם את הדלת, הם ישתחררו, יש לך את הכפפות, די מה! פיין, פיין, פיין. אם אתה צריך אור... טוב, אני עושה את מה שהחתולה סלש יואל המציקים אמרו וזהו. שחר, אם אתה צריך... שחר, שומע רגע? כן. אם אתה צריך אור, תמיד אפשר ללכת ולקחת אחד מההובגובלינים. יופי. להניח אותו על הרמת הכנדה ואז... אני זוכר את שיר ברגל עם סכין. אני עוזר לך, אני נותן להם... אני רואה את אלה, ואני מדמיין לעצמי גם את אבריל עושה ככה מאחורה. טוב, אני עושה מה ש... יואל אמר כי הוא מעצבן, אני לוקח את ה... כן, מבחינה סיפורית מכנית בדיונית, אין שום בעיה, אתה רוצה לתאר מה בדיוק קורה? כן, אוקיי, אז במשך 10 דקות אתם רואים אותי פשוט ממלמל דברים בזמן שאני מזיז את הידיים בצורה כזאת, ואתם רואים שאני מסמן ממש... עם הקיר המתכת ששם, מסמן אותו לשם, ואז אני, ממש אתם רואים כאילו איך, בזמן שאני מאמן, אני כאילו בונה את את הדלת הזאתי, רק שאני עושה את זה עם תנועות בידיים, והחומר פשוט, המתכת פשוט נפחת לנוזלית, היא שוחה עד לדלת, ושם היא מתחילה לבנות את עצמה, וככה במשך 10 דקות, עד שכל הדלת משתחזרת. כמו שאתם זוכרים עם כל מיני סרטים שבהם מראים בונים אנשים מאפס או אנדרואידים וכאלה ופשוט ככה אור וגידים ושרירים וכל זה, אז פשוט ככה רק עם מתכת שזורמת מכל הכיוונים, כולל בלוק קטן של מתכת שפשוט זורם מכיוון השער ואז כפות קלינג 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 נופלות לרספה והדלת קורמת אור וגידים ומתממשת מולכם. רגנר, אתה יודע איך פותחים את הדלת הזו עכשיו אחרי שבנית אותה? הם שוב בת... חיכיתי לרגע הזה, חיכיתי. שאלה ממש טובה. אבל האמת שבעשר דקות האלה אני רוצה לבדוק אם בכספת יש מלכודות. סתם לראות, לבדוק אם יש מלכודת מקושרת לזה. אני יודע שאנחנו לא הולכים לפתוח את זה, אני פשוט סקרן. גלגל אינבסטיגיישן. האמת שברמה קוראית יכולה לעשות פאבריקט כולל מהכספת. האמת שכן. אבל לא, אמרנו שאנחנו לא פותחים את זה. נכון, נכון. אנחנו לא פותחים את זה, זה בסדר. מידנייט מחזיקה את הפרצוף של הנום בשביל שהדלת תתפוס אותו גם אפילו שכנראה תהיה יציקה עכשיו ולא חלק מהמנגנון זה עיקוש המתכת מעיפה את הראש של הנום הצידה וממשיכה לבנות כן, אני לא חושב ש...
אין לו ידע מספיק על איך הדלת הזאת בנויה כדי לשחזר את, את המנעול שלה, שזה מה שזה היה. אבל... לפחות שהנעות שלה לא מישאר. לא, הדלת עצמה שחזרה ללא מנעול. אבל שחר יכול להחליט איך שהוא רוצה. כן, אני לא הולך כן, אני לא הולך לשחזר את המנגנון נעילה, אני חושב, לא? אז מה שאתה יכול לעשות זה ש... לעשות עיגול כזה, ושיש לו בריחים. יש... תעשה מנגנון נעילה משלך. מישהו לא יסתכל על דלת שעפה, ואם רגע משחזר אותו בדיוק, אז זה בדיוק מה שיש כאן. יש ממש מנגנון כזה של כמה בריחים שהולכים לכל הכיוונים או חוזרים, תלוי איך מסובבים את הגלגל. אני אשאל אותך אבל שאלה, אירן. האם אני יכול... לעשות לה מנעול ומפתח. זה כנראה אף הוא המפתח. זה מורכב. זה מורכב? אני אבקש ממך כנראה אינטליג'נס, באדוונטג' כי זה it's your thing. גיידנס? לא, אתה מטיל לחש תוך כדי. אני נתן לו גיידנס. הבעיה היא שאם תטיל גיידנס... שחר, אם תטיל גיידנס, אתה תאבד ריכוז על פאבריקייט, כי כל אחת שנדרש יותר מאפשן... אוקיי, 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 בסדר. בכל מקרה קיבלתי גיידנס ממידנייט, אז אני פשוט אנסה להטיל את זה. אינטליג'נס, ביתרון... אני גם לא אקבל גיידנס מכיוון שזה לחש שלוקח 10 דקות להטיל. אוקיי, שור, יאללה, פשוט ביתרון אינטליג'נס. איפה הברדים כשצריך אותם? ביתרון זה שיפט, נכון? או, ברדים זה בדיוק בשביל זה ברדים כל כך נהדרים. אבל אין לנו ברד. 16. אתה מנסה ליצור מנגנון ומנגנון נעילה ובמרכז, כמו שראיתם קודם, וכשהדלת מסתיימת להיווצר, יש שם את מפתח תקוע שם, ואתה חושב שזה יעבוד. אני מנסה לסובב את המפתח לימין ולשמאל. כשאני אומר מפתח, אני מדבר על דבר בערך כזה גודל, ואתה תוקע את האופנים, קלינקלינג, קלינקלינג, זה די רציני הדבר הזה. אתם רואים את רגע פשוט מסתכל על הדלת מבסוט מעצמו? למה יש פה בלאסטור? או, תודה. אברוס מסתכל על הכספת, בוחנת מכל כיוון, היא נראית פשוט כמו בלוק מתכת עם דלת, אתה מעריך שיחסית עבה, אפילו קצת ניסיון לשנע אותה, להרגיש אותה, היא כבדה, אתה לא מסתכל על זה את הסנטימטר. ויש מלפנים, יש גם כזה מנעול סיבוב כזה גדול, ובמקום מספרים יש עליו תמונות של ארמדילו, בג'ר, צ'יפמנק, ג'רבל, מירקט, מול, פרארי דוג, רביט, טרנצ'לה, אנד וומבט. וואו. יכול לשלוח את זה בחיית רבק, שחי את זה, אני לא אזכור. כן, דברים כאלו אני כבר שולח, כי אני יודע שאתם תזכרו את זה כשנגיד. תודה. יכול לשלוח את זה גם בטקסט שאפשר להעתיק, ערן? כן. אי אפשר להעתיק את זה? כן, בדיסקורד זה יהיה טוב. אם אני אעשה ככה, אפשר להעתיק את זה? לא. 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 זה בג'ר. כי יש לנו פה בג'ר. כן, אבל לפעמים יש יותר מאחד בקוד, אולי נראה אם יש עוד בעלי אחרים. למה אי אפשר להעתיק את זה? מה זה אחר זה? עכשיו אפשר להעתיק. אוקיי. את זה אפשר להעתיק. כאילו, אם הייתי צריך לנחש, הייתי אומר, בוא נלך על החיות שאנחנו כן ראינו, שזה הטרנטולה, ראינו טרנטולה? לא. ראינו הכביש הקרב, בסדר, זה מה שקרוב. אלם, אתה יכול להעתיק את זה, כל מה שאתה צריך לעשות זה להשתמש ב-Developer Tools, לבחור את האלמנט, ולעשות copy-paste, זה כל כך פשוט. שחר! אוקיי, שחר, מעכשיו אתה אחראי על כל העתקה שצריך להעתיק מנשי. לא, אתה פשוט עושה קונטרול שיפט סי על הטקסט, ובוא עתיק את זה. אוקיי, חבר'ה, יאללה. בוא נתרכז, בוא נחזור לעולם שלנו, ולא נתרכז בעולם האמיתי. אני לא פה בשביל העולם האמיתי, גד, באמת. פייס. אוקיי. אבל אתה כן יכול לדעת שדבר ראשון, lock picking tools לא יעבדו פה, there is no actual lock to pick, אבל אפשר לנסות to walk the lock, כי זה מנעול צירוף, לנסות להבין איך זה עובד. זה מספרים? לא, אבל זה לא מספרים, זה החיות. זה מנעול צירופים, אבל זה לא מספרים, זה חיות. מי דן מתקרבת, אנחנו רוצים לפתוח את זה או לא? לא, אנחנו לא רוצים, אני סתם סקרן כאילו על השיטה שהוא
עושה את זה. אוקיי. ופשוט מעניין אותי מחשבתית, זה הכל. היא הופכת להתלף ושמה את האוזן. היא התלף. אתה רוצה שאני באמת מסובב את זה ועשה את הזה? טוב, אני אסובב, לא חושב. אתה עושה רגל ש... ומצמיד את האוזן. אוקיי, מה אתה עושה אחר כך? אני אסובב, נו, אני אסובב, נראה אם מידנייט שומעת את הזה הראשון. את הקליקים. כן. אוקיי, אז גלגל לי perception עם dexterity של התלף. מי אמר שאין לנו thieves tools? דקסטריטי עם התלף. פרספשן עם דקסטריטי של התלף. שנייה. לא ביתרון כי התלף? זהו, אני לא יודע איך התלף עובד, אבל אם נגרר התלף רגע, נעשה ווילד שייפ, ונראה מה התלף יש. להתלף יש דקסטריטי של 15, זה פלוס 2, ולהתלף יש גם בליינד סייט מבוסס. זהו, להתלף יש קין הירינג פרספשן, אז I will allow it. ייי. טוב. ביתרון. אגב, בגלל שזה צירוף, אפשר לפתוח את הכספת ולהחזיר את זה. שחר, גיידנס. שור, קיבלת גיידנס. יותר, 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 שחר! פיין, פיין. יש דיפורי מחשבה, אבל כן, זה... 16 זה פלוס 3, נכון? כתוב לך בבאט, לא? פלוס 2. פלוס 2. I just wild shaped you to a bat. אה, אין פה הבת שלי. פשוט, איפה שכתוב perception, תחליף לדקסטריטי במקום wisdom, and click to roll. Alt click to roll. אני אשים tag ו-alt. אוקיי, alt. alt shift. לא, alt על perception. לא, alt ו-perception, כן. ואז גלגל 1d4. ואז גלגל 1d4. 24. אז הוא, אתה מצמיד את האוזן למנעול והוא כזה מסובב את המנגנון ואתה שומע משהו שאתה חושב שהוא קליק. אז אתה אומר לעצור ואתה עבור תסתכל והוא רואה שהוא עצר על הפרארי דוג ואז אתה מסובב את זה שוב ומין את שומעת כמה קליקים. לא ממש בטוחה איפה לעצור, you lost it. עם 24? אוקיי. כן. וואו. אוקיי, זה היה קשה. כנראה זה היה ב-25 או משהו. אוקיי, שנייה רגע. טוב, שיר מחכה שנייה שהם יסיימו, תהיה בשקט. זה הכל קורה בעשר דקות שלה שאנחנו רואים אותו עושה. אז שיר מה כפפה אחת. אם הקטע הזה זה היה בתוכנית של נטפליקס או משהו, אז היו פה המון אפקטים מאוד מגניבים ורפלקשנס ו... ומי שמשתחל מהתקרה למעלה כזה. כנראה איזה לנס פלר אחד או שניים. אז שיר מרימה כפפה אחת כזה, מכניסה ליד סוגרת, מכניסה לבפנים לראות אם זה נשאר, כי יש לך את היד אם זה נשאר סגור. ראיתי? אז את מכניסה את היד תוך החור ואת מרגישה שהכפפה נתפסת והחריצים בתוך החור מכריחים אותה להיסגר לצורה של אגרוף ואז את מגיעה עד הסוף ואת מרגישה מין כזה כלי כאילו משהו הגיע למקום הנכון ומה עכשיו? היא מנסה להוציא את היד משם. לא, תסתובבי. היד יוצאת בלי בעיות. אוקיי, סבבה. אוקיי, אז לא צריך... טוב, להתרחק מהדלת, אני מנסה את הכפפה השנייה. ושיר, תעמוד כזה מהצד. רגע, אתה מוציא את היד ומשאיר את הכפפה בפנים? כן. you can't do this. אתה לא יכול. אז אוקיי, אז היא מוציאה את הכפפה עם הכפפה. כי יש בתוך החור הזה מין חריצים שמנחים את הכפפה ומכירים אותה לצורה סגורה. כן, אז הנה, הבנתי, אז שנייה, שנייה, יואל, סתום שנייה, אז שיר מוציאה את היד, מחזיקה את הכפפה, בקצה שלה מאחור, לא עם היד בפנים, פשוט. ככה, ודוחפת אותה פנימה, כי יש חריצים שיסגרו את האגרוף. היא לא צריכה את היד שלה בפנים. דוחפת אותה, וזה מרגיש כאילו, זה נתקע בערך בשלושת רבעי הדרך, ולא מצליח להיכנס איתה. נשמע שאת צריכה עזרה. כן, היא שולחת את המייג' הנט כזה
לדחוף את הכפפה לכיוונו של רגנר. רגנר, בוא תעזור, את הכפפה השמאלית. כן, כן, אני בא. טונג, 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 טונג. ואז... טוב, אני מכניסה את ימין. אני אכניס את שמאל. בשלוש. שתיים, אחת. וכמו בניוקליר לונץ' אתם ככה קליק, זה לא קליק חזק, אבל אתם מרגישים שככה זה אמור להיות, זה המקום שזה צריך להיות בו, ושתי ידיים בפנים. שיר הזה, אברוס, לאיפה אמרת? לשם או לשם? מצביע, למעלה או למטה, כדי שלא יהיה משתמע לשם הפנים? למעלה. אוקיי, אז בוא נראה לאיפה זה מגיע, אולי זה מקום שאנחנו מכירים. אני, כאילו, אם לא אכפת לכם, אני אשאר פה בינתיים. אני ואינהי תישאר פה, ששתיים מכם יעלו. אוקיי, רגנר, אתה בא? שור, יאללה. אברוס כזה מנפף להם לשלום. בזמן שהוא... ואנחנו לוקחים את הכפפות איתנו, כדי שאם נצטרך לפתוח את זה מהצד השני. השאר לא נפתח עדיין. תשאיר את הכפפות פה, יש קשר טלפתי, נפתח לכם. תנסי, שיר, תנסי לסובב אותה. בואו ננסה לסובב. אוקיי. כן, אתם שם עם יד בפנים, כל אחד עם אגרוף בפנים, ואתם מסובבים את הטעמה שלכם, ואתם מרגישים משהו זז, מנגנון רציני זז, ככה שקלינג, ואז. הופה, יאללה, let's go. היית צריך להיות בצד של השאר ולא מול השאר, אבל לא קומבין. כן, אני רוצה שרגנר ושיר יגלו דקסטריטי סייב ביתרון. קול. לא נראה לי שיש בשער הזה דרך להימנע מזה. דקסטריטי סייב. דקסטריטי. וואו, הדקסטריטי שלי היום גבוה ממש. 14. יא, למה הוא... אני לא שומע את האמביאנט סאונד? I want to hear the ambient sound. אני שומע את... כן? כן, אני שומע. לא, אבל נצליח. כן, אוקיי, זה אולי קצת חזק מדי. נחליש את זה קצת. והקטע המגניב הזה. והשער קיים. ופתוח. רגנר חוטף 20 הילינג פוינט, 12 פורס דאמג' ושיר חוטפת חצי מזה. למה היית חייב להרוס את הלחש? שיפסת לי את הטמפורי הייט פוינט. כן, השער פתוח, הוא עושה קולות מגניבים. למה אני יכול לבחור את התנועות שלי? שיר כזה אומרת, חזרנו אל הגמדים, זה בסדר, אני חוזרת. כן, מה ששיר רואה שם זה מסדרון ארוך, התבנית והמבנה פה מוכר לך, it's the lost level. יש שתי גופות על הרצפה, ואת עומדת בחדר שבצד אחד יש את השער שמנו נכנס, ובצד השני, השער האחר. אין לו חדשות, נכון? לא, ממש לא. לא, כן, חזרנו לקומה של הגמדים. אני חוזר את זה. אתם מזהים את החדר? כן. הוא כזה צפון מזרח למקדש. אברין, יש לך גישה מהטירה שלך, מהעיר שלך, לכמה ברזל שתרצי? וכן, גם פה אתם רואים את החורים משני הצדדים של השער, רק שפה אין כפפות, אתם מחזיקים אותו ביד. אתם חוזרים לפני שהשער נסגר? כן, רק, מה זה השער הזה, תזכיר לי? איך הוא נראה? מה זאת אומרת? השער שמולנו, יש מולנו עוד שער. השער שמולכם, תן לי רק רגע. רגע, השער של זה... שהוא הפרינג של מה שפתרנו, רגע, הוא גם כפפות צריך? כן, אבל אין לו כפפות שם, זה כפפות כאילו, הכפפות לוקחים מלמטה. The lost level... כאילו, יכולים לעבור אותו רק מי שהגיע מהצד ההוא. 47A... או יכולים לעבור אותו כל עוד מי שמחזיק את הכפפות. כן, אלון, אני מניח שאתה כותב את התיאור של השער שיש שם ממול? האמת שאני רוצה לכתוב את זה פה, אני אכתוב את זה פה כזה, אבל אני כתבתי בכללי, כן, כתבתי ש...
השער במצודה מוביל לקומה 6 וצריך כפפות בשבילו. השער שמולכם בצד הדרומי של החדר נראה בדיוק אותו דבר כמו השער שלכם, חוץ מזה שבמקום חורים לכפפות יש בכל צד על כמה אבנים חרוטים, חרוט שתי דמויות, אחת מצד אחד, אחת מצד שני, שמה שנראה כמו גבר אלף ואישה אלפית, שניהם לבושים פחות או במינימום שנחשב עדיין somewhat decent, ושניהם עושות, שתי דמויות עושות ככה. אוקיי, זה מול שער של אלפים שעושים שקט. אוקיי. הם כמעט הרומים שעושים שקט. סבבה, שנייה רגע. היי, אנחנו חוזרים. שיר מנסה כזה לקבע את המחשבה בראש שלה, לקבע את זה בראש, לקבע בראש, לקבע בראש, וחוזרת, דבר ראשון שהיא עושה זה מיינר אילוז'ן של השער שהיא ראתה. זה היה ממול. אוקיי, come back now. לא. והשער נסגר. אמרתי, השער נסגר. אני אקח את, אני אוודא שהדלת כאן נעולה, ואני אקח את המפתח ואני אשים אותו בפורטבול הול של אברוס. כן, תן לי לצייר את הדלת מחדש כי שברתם אותה. שור. Sometimes you have to destroy run in order to create something new. A better stuff. זה פתוח כשאתם רוצים. קול. בוא נוסיף על זה קצת טקסט ונגיד דלתו של רגנר. יש לי דלת. עכשיו אתה יכול להרגיש בטוח שאם יהיה לך הפתקנים אי פעם תוכל לזרוק עליהם את הדלת. Not again! Door of Ragnar. Sure. And I will put the giant key in the hole. כן, רק תעשה את זה קצת קטן יותר. כן, כן, אני מקטין אותו. שישים? שישים זה טוב? לא. רגע, מה? מה? החדר שאליו מידה נכנסה הוא מכיל במרכז שולחן בערך בגובה של 2 feet, באמת, לפחות בגודל שנוח למידה, זה קצת מפתיע. והוא שולחן משושק כזה, והוא נראה כאילו גם עשוי מפיסות מתכת שרותחו ביחד, והוא מכוסה בכל מיני שברי מכונות וחתיכות אוכל אקראיות וכלים מלוכלכים, ומפה מין את יכולה לשמוע סוג של צלילי מוזיקה אקראית שמגיעות מדרום. Why can't I scroll? Some reason I am unable to scroll. אני לא מצליח להקטין את הטקסט. גם אני לא, כן, נראה לי הכל נתקע. Reload application. טוב, פשוט אני רושם פה ליד הזה, gate to level 6 וזהו, אנחנו... אוקיי, מינייד מסתכלת אם יש glyph of warding גם על הדלת הזאת? גלגל ארקנה. Detect magic לא חושף אותי לכלום? אתה לא שם. אוקיי, אני אגיע. אוקיי. בוא נעשה רגע, נצא וניכנס רגע. בוא נעשה F5, כולנו. Let's all refresh. האם זה שמר את הדלת של רגנר בגודל הנכון? כן! 23. כן, אתה מסוגל לראות שיש כיתוב קלוש מסביב לדלת. למיטב זיכרוני אתה צריך או שזה יהיה משהו שנשבר בשביל שיפעיל את ה... בדרך כלל, זהו, הטריגר הכי נפוץ is you break it. You break the circle, you break the room. יש פה איזה מנגנון לפתוח את הדלת מבפנים שאני רואה... אותו גלגל. אותו גלגל? אחרי שהיא רואה את זה אומר בסיים, ולא בא לה לנגוע. ערן, כמה נזק אמרת חטפתי מהפורטל? 11? 12. 12. מה השעה שלנו היום?
השעה עכשיו, אם אתם יכולים לפתוח את הקלנדר, אני חשבתי זה בערך 11. איזה מספר חדר זה היה שאני אכתוב את זה בחור, את הכפפות מאיפה? מאיפה עסקתם את הכפפות? כן, שאני מוסיף את זה לחור, אני רוצה לדעת... 13-7B. אוקיי. אבריל שנסתכל כאן מסביב. אתם בקומה 13. בצד הזה אני לא רואה שום דבר מעניין. רק שירותים. אוקיי, אז הכפפות בבור. טוב. בואו נחזור מישהו... אם תכתוב את הכפפות שמפעילות את השער, זה יותר ברור. אני כתבתי גם את המילים שזה מפעיל את השער. אוקיי. קודם כל היינו פה איזה 40 דקות. אז אני אעביר עוד שעה קדימה. אוקיי. כן, זהו, זה 10 דקות דטקט, 10 דקות... קריאט פבריקייט ועוד אידנטיפיי ועוד דיטקט ועוד אידנטיפיי, כן. זה מתדבר. דרומה, דרומה, חבר'ה, דרומה. יש רעשים של מוזיקה מדרום. אוקיי. משהו בדיטקט מג'יק עוזר לי, מגלה, טאטה. אני אביא את הוויזל רגע. דאר ספיידרס היר, גייז. אוי, לא. אופס, סליחה, אופס, סליחה. What happened? I'm sorry, that was my fault. Okay, Spiders everywhere. Oh, no. You're coming here. You're coming here. אבריל כנראה הולכת יותר מקדימה ומה שאתם רואים שם נראה לי הפטריית דברים! יש את היצורים הקרביים האלו, למה קרה למוזיקה שלנו? שבפינות של החדר הם כן ככה מהבבים ככה מדי פעם חשמל עובר ואתם רואים שיש פה מה שנראה כמו רובוט עצום וורפורג' עומד שם וכבר ראיתם דברים דומים, הוא מזכיר לכם שילד גרדיאן אבל הוא נראה יותר מזה, הוא בנוי בצורה אחרת, יש לו מה את עושה? הוא בנוי קצת בצורה אחרת, הלוחות שלו בקונפיגורציה אחרת, יש עליו גם סימנים ארקנים לכל אורך המתכת ופה יושב על שולחן מוקף בספרים ועוד כל מיני מכונות ציורים על יצורים ציורים על דפים ו זרקי את זה ואני בקטע הסופי של הנה והוא יושב שם ומתעסק עם כמה כלים יש לו גם לידו כמה כלים הוא מתעסק ככה עם מה שנראה כמו קופסת מוזיקה וכשאתם מגיעים הוא מסתכל עליכם ואומר לא אפילו מסתכל, הוא פשוט ממשיך לעבוד אבל אתם רואים שהוא מעיף לכם בת קטן אז אחרי שהרסתם לי את אחד הדתות אתם רוצים להגיד לי מי אתם או שאני אגיד ליצורים שלי להרוג אתכם ופה אנחנו נסיים את המשחק להיום רק אגיד שתיקנו אותם מה? רק אגיד שתיקנו את הדלת Yes, he has a guardian, which is not a regular guardian. Oh, it's got a special guardian. It's the guardian of the galaxy. Yes, the guardian of the galaxy. Nice. Very nice. I had a picture of this thing. אני מאוד אוהב זה שאירן דחף אותי בדיוק לנקודה בקיר שבו אני לא רואה שום דבר מהדברים שהוא מתאר. פה יש רובוט. פה יש מישהו יושב. עמדתי בדיוק מהצד השני של העמוד שמסתיר את שניהם בצורה מושלמת. אוקיי, בסדר. אז קצת שמתי לך את הקרוב, אבל אתה תראה את הפעם הבאה. איפה שמתי את התמונה שלו? אני ראיתי את הבחור שיושב ואת הגרדיאן ראיתי חצי ממנו או חלק ממנו. אני לא ראיתי כלום, לא ראיתי אף אחד. It is a large creature. יופ.
רציתי להגיד לכם גם ש... נו. אני חשבתי, וזה מה שאמרתי לצופים שלא תשמעו, שתכלס כל מה שאתם צריכים, שרואים את זה על הטוקן של אבריל, היא מחזיקה מה שיכול לעזור לכם להוריד את הכפפות משם. עכשיו, אמרתם אש? אמרתם עשור. חשבתי להציע את זה, אבל זה, ברגע שזה מחמם את זה, זה נשרף כמו כל סוג אחר של אש. כן, אבל זה יכול, זה לא, זהו, זה אש שעושה נזק מכני, זה נזק אש, ולכן היא יכולה לעשות את זה. זה כנראה יהיה יותר איטי מאשר להטיל על זה היט מטל או פאבריקייט, אבל זה יעבוד... עדיין היה שורף את האור. זה כנראה לא היה שורף את הכפפות עצמן. בסדר, פתרנו את הבעיה אחת עם בעיה אחרת. לא, האמת פתרנו שתי בעיות בו זמנית. כן, כן. זה בדיוק מה שיואל אמר. כן, רק שהוא אמר את זה שפתרנו ביחד עם בעיה אחרת, אני אמרתי פשוט... לא משנה. אבל כן. אני מנסה למצוא איפה שמים את התמונה, ואני רוצה להראות לכם את התמונה של הדבר הזה, כי הוא מגניב. וואי, נכון אתם מכירים את זה כמו במשחקי מחשב שפשוט בא לכם להרוג את כולם בשביל לקבל את XP ולעשות לוט? לא, מה שאתה צריך לעשות זה קודם כל לקבל את הקווסט הפסיבי, לקבל את התשלום עליו, אחרי זה להרוג את כולם ואז לעשות להם לוט, ככה לקבל פעמיים את הפרס. יאללה, תמיד חשבתי שאתה פסיכופת, זה לא חדש. תקשיב, אבל זה עובד. אנחנו עשינו בקושב כל הזמן. יש מעט מאוד דברים שאני מצטער בסולסטה, וכאילו, הכי קשה לי זה משהו שנתתי בלי סיבה. זה פשוט מתסכל אותי. יש קטע שאתה צריך לבחור אם לתת משהו או לא. אוקיי. ואני הייתי כזה, הדמויות שלי אנשים נחמדים, ונתתי, ואז כאילו... זה לא תרם לי כלום, סתם. עוד טיפה שהוא יקבל משהו תמורת משהו אותו נותן ולא... גרזן פלוס 3. וואו. הדבר היחיד, הנשק היחיד פלוס 3 בפאקינג משחק הזה. וואו. ולא נתן לי כלום. זה נותן לך את ההרגשה החמימה בלב שעשית... לא! לא! זה נותן לך את ההרגשה של הבאסה שהוא הרגע ויתר על הנשק הכי חזק שיש במשחק. אוקיי, זה היצור. אני רק אבוא רגע חזרה לכאן כדי שנראה את הצופים. ככה הוא נראה, הוא נראה כמו שילד גרדיאן, אבל הוא בנוי אחרת והוא מוזר כזה. לא, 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 תמונו. לא עדיין לא מעלה לי את התמונה, אבל... כן, זה נורא, זה איתי ברמות. תלחצו על התמונה שבצ'אט. ואז נסתכל על זה בגדול. Ooh, that's weird. Yes. אוקיי. אם מעניין אתכם, קוראים לו רקס. לך תביא רקס? באמת. הוא נראה לי פחות מרשים מהרגולר גרדיאן. הוא נראה לי מורכב מכלי נגינה, זה כן, אבל... השיל גרדיאן נראה משוריין, זה נראה... בניתי אותך מחלקים שמצאתי. נראה הרבה יותר אג'יילי. זה נראה כמו איזה סווש בקלר כזה, כמו... יואל, זה מה שקורה שם. יש את הבחורים בווטרדיפ הרובוטים האלה על הספינות, כאלה. קוראים להם, שכחתי. יואל, זה מה שקורה שאתה קונה מבלי אספרס. גרדיאן מבלי... בלי אספרס. אני מקווה שהתואר שלו זה לא The Tyrant, כי The Tyrant Rex זה די יצור אחר. The Tyrant Rex? Rex The Tyrant. כן, זה היה דינוזאורוס, טירונוזאורוס Rex זה למעשה Tyrant. זה ככה קוראים לדינוזאור. הדינוזאור טירנוזאורוס, טירן, אתה יודע, זה רודן. אהה. Rex הרודן זה... אני הכי מצחיק שהיום יודעים שהוא חנבלות. טוב, אז נראה לי שסיימנו להיום. תודה רבה למי שצפה. See you next time. Very good. Have fun. אני שנייה הולך לבדוק איזה קונסטרקט זה, מה שאני חושב עליו.